אחד לאחד, אפיק ודור מלטור, בסייעתא דשמיא. קודם כל, מה נשמע? הכל בסדר, חבר'ה? איך היה בין הזמנים? איך היה החופש ממני? היה בסדר, היה טוב? זהו, אז שוב אני חוזר חזק יותר, כמו שאמר פייט. טוב, בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לדבר עכשיו, רבותיי. אנחנו נמצאים עכשיו, הכנות למתן תורה. שבוע שעבר, מחילה שלא הגעתי, הייתי עסוק בענייני שיעורים וכולי, ברברה וכולי. היה לי חליפה איתה כבדה, אז היה קשה להגיע. בקיצור, למעשה, לכן, כאן אנחנו רוצים לדבר קצת עכשיו על עמל התורה. עמל התורה, מה זה עמל התורה? נטילת התורה, כל אחד השם החברים שרואה את עצמו, רואה את החבר שלו, שמה יהי רצון, שנזכה לקבל את התורה. נזכה לקבל תורה, יש הכוח, נזכה לקבל את התורה. יש הכוח לאמן, השם ישמור אותך. יפה, יפה. יש לך עתיד, חבל הזמן, זה תגש. כמו אב בית, חביב, זה אומר משהו טוב. טוב, בקיצור, אז כמו שאמרתי, רבי ישראל, כל אחד שרואה את החבר שלו עכשיו, סקל לקבל את התורה. השאלה, מה זה נקרא לקבל תורה? מה זה נקרא לקבל תורה? לקבל את התורה, מה אמרת לי, רבי ישראל? שזה, אני שידור חי, כאילו, אמיתי. שבוע שעבר זה היה שידור חי, זה לא היה הקלטה, אני טעיתי. שבוע שעבר, כן, מאשדוד זה היה שידור חי. אמרתי, על הפנים, אבל נכון? ראו מהצד. וואי, וואי, וואי. כל השכינה זה מקדימה, הצלם הוא פה, זה בסדר. טוב. בסדר, אין בעיה, אין בעיה, בסדר גמור. בעזר השם. טוב, בעזר השם, אני ממשיך רבו איסס, כמו שאמרנו. אדם רואה את החבר שלו עכשיו, שם אומר לו, רצון, שכה לקבל את התורה, שכה לקבל את התורה, ואז כולם, וגם הרבה בחורים עכשיו בהם ושואלים, כבוד רב, הרב ייתן עצה, עצה למתן תורה, זה עצה, איך מקבלים את התורה, מה עושים, מה עושים. טוב, אז קודם כל, לקבל עצות למתן תורה, יש לנו ספרים שלנו הקדושים, אנחנו נדבר על העצות האלה בסייעתא דשמיא, אבל אני אתן להם עצה, אולי שניים אפילו, בעזר השם, לפי הכוחות, לפי השפעות. אני מזכיר שהשיעור אמור להסתיים באחד ורבע, זה כביכול הגג, מה זה הגג? כאילו המינימום, כן, המינימום, ומכאן ואילך השם יעזור לפי הכוחות, לפי השפעות, לפי הערות ולפי השכנים. עכשיו, למעשה, כאן, כשאנחנו מדברים עכשיו לקבל את התורה, צריכים לדעת מה זה נקרא לקבל תורה, מה זה לקבל את התורה. בואו נבדוק, בואו נסתכל בחז"ל, כולם מסתכלים בחז"ל, הגמרא בסנהדרין פסחים סמ"ח עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, ויאמר דעצרתא, זאת אומרת, אם שאלו אותי ליאור גלזר, תן לנו איזה הלכה, תן איזה הלכה למתן תורה, איזה הלכה מיוחדת למתן תורה, תן. הייתי אומר שמה, הלכה למתן תורה, אדם צריך לעזוב את הבית שלו שבוע שלם לפני חג השבועות, שבוע שלם לפני חג השבועות, וללכת ולהגיד לאישה שמשמור אותה, שיהיה לך בהצלחה, שיהיה לך בלחת, תכין לי בגוד טעימות, אני אחזור בחג שבועות אולי כדי לאכול משהו בבוקר, ומיד אחרי זה חוזר לנוח איזה קצת, ואז לבית המדרש, ולשבוע לפני, הולך, לומד, נעשה בר ורב, לא יום אחד, שבעה ימים בר ורב, לפני מתן תורה, כל אחד יקבל, שבעה ימים, וככה אתה יודע, באים רבנים, יבואו רבנים מההתחלה ועד הסוף, שיעורים בהלכה, שיעורים בגמרא, שיעורים בלומדס, וככה יעשה קבוצות קבוצות, יהיה טוב, לא, לא, אתה מסתכל בשולחן ערוך, לא אין שום הלכה מיוחדת לחג השבועות, שום דבר, יש הלכה, מה הלכה, מרן בסימן תק"ט, מרן כותב שאדם חייב לאכול בשר ולשתות יין, זה ההלכה הכי חזקה שיש בחג, זה ההלכה שנשארה, שחייב אדם לאכול בשר ולשתות יין, ומכאן הדין בשר זה גם כביכול לא חובה, יין זה יותר חובה, פשוט נוהגים כבר לאכול בשר ויין, פי הגמרא מסרת פסחים דף קט עמוד ב', פי הגמרא מסרת חגיגה בדף ט', כן, שאדם חייב לאכול בשר ולשתות יין, כמובן, כמובן יש את ה... יש את המצוות על האישה, הכוונה שאדם צריך לשמח את אשתו ברגל, ואדם צריך לקנות לאשתו מתנה וכולי, כן, לא יודע אם סיפרתי לכם, אתם יש לכם הרבה חוסר, אבל היה איזה אחד קראי, אתם יודעים, הקראים, קראים, מה שכתוב בתורה הם עושים, כן, בלי הרבה לומדס, כן, למשל ציצית, הם תולים תמונה של ציצית, הכוונה ציצית בגיר, הוריד תביאה לכם לציצית, הורידתם אותו, הנה תראה, זה קראים, זה קראים, ליל הסדר הם אכלו תירס וטונה, למה? לשימורים ולהשם, לכן אכלו שימורים, כן, מה שכתוב בתורה, שימורים, ככה הם אכלו, היה איזה קראי אחד בא לרב שלו בכל המועד פסח, אמר לו, רבנו, מה מצוות היום? מה לוז? אמר לו, מה לוז? אמר לו, אתה צריך לקנות אשתך גרביים. הוא אומר, גרביים? מה, ווסי דרכצל מחצן גרביים? הוא אומר, כן, גרביים. מה לא בזה כתוב? הוא אומר, כתוב, חייב אדם לסבר את אשתו, ברגל אחי, לכן ברגל, צריך גרביים. הוא אומר, כבוד הרב, יש לך כוח, תעמוד שנייה יפה, כבוד הרב, הרב עמד, והוא עושה לו, פאפא! הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר, אני מגביל פני רבי ברגל, סבר שבוע הזה. חייב אדם גם להגביל פני רבו, אז קיבלת את הרגל באהבה. בקיצור, או, יפה, זה יהיה לי טוב, עוד יותר. היום בכלל טוב, כן, עשיתם פה משהו טוב, זה נשמע, כן? אני מרגיש עכשיו בכלל נוקיה. זהו, חייל אביח. טוב, בקיצור, רבו ישראל ממשיך הלאה. אז ככה אמר לו, תעמוד יפה, תקבל את זה ברגל וכולי, זה קראים, יש לי משהו כבר רפורמים, אתם יודעים, היה איזה רבא רפורמי, לפני כן היה איזה צדיק אחד בארצות הברית, שהוא קנה למבורגיני, אתם יודעים איזה למבורגיני, נכון? למבורגיני רכב טוב, כן, לא של אברכים, רכב טוב, חבל הזמן, גם של אברכים זה טוב, כן, תלוי במינון הזה של אברכים, אבל קנה למבורגיני, ואז הוא בא לשאול את הרבי, הרבי הצדיק, האורתודוקסי, החרדי, רבי, קניתי למבורגיני, אני צריך לבדוק את המושבים משעטנז,
אז הרי ביצא אני גם אלוב, אבוסיס למבורגיני, מה זה למבורגיני? עזב אתכם, הדוסי לא מלי שום דבר. אני אשאל את הרבי הרפורמי. הוא בא לרפורמי, הוא אומר, רבי, I want to ask you a question. אמר לו, בבקשה, בבקשה. אמר לו, רבי, קניתי למבורגיני. אמר לו, נו, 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 צריך לבוא כשעדנז? אמר לו, מה זה שעדנז? אלא זה לא יודע מה זה למבורגיני, הרפורמי, לא יודע מה זה שעדנז. בקיצור, לא בואי, אנחנו צריכים להמשיך, אנחנו צריכים לדעת. כן, יש הלכות מעניינות, הלכות מעניינות. כל חג יש הלכות מעניינות. כמעט אף ליפוני. בקיצור, כן, יש הלכות מעניינות, יש הלכות מאוד מעניינות, אבל בחג הזה כלום? מה, חג שבועות? מה, רק אוכל? מה, זה מה שיש לנו, רק אוכל, זה הכל? חג לאכול? כולם מכירים את המאוד המפורסם, כאילו שבראש השנה יש אוכל טוב, אבל אין זמן לאכול, תפילות ארוכות, ואתה גם פוחד גם להירדם, רוצה קרוטינים. ביום הכיפורים יש אוכל טוב, אבל אסור לאכול. בסוכות יש אוכל טוב, אין מקום לאכול. בפסח, אין מה לאכול. פרט לכם אשכנזים. דרך אגב, אני השנה גיליתי את המתכון של הקוקה-קולה. אומרים שיש רק שלוש כאלה בארץ יהודים, אחד מהם זה הרב למדו. אני גם גיליתי, אני מגיע לכם עכשיו. רבו ישראל, המתכון של קוקה קולה זה גזר, תפוחי אדמה וביצים. איך אני יודע? זה קשר לפסח גם לאשכנזים. מה אשכנזים אוכלים? גזר, תפוח אדמה וביצים, אז זה קוקה קולה, לא שמתי לב, כן? כן, צבעו את זה בשחור. אז גזר, תפוח אדמה, אז הנה המתכון, קיבלת את המתכון, מה יש להם לאכול? שום דבר, סיפרתי, אני מספר שלפני כמה שנים ראיתי זוגה של אשכנזים לפסח, מכור ובהתלהבות, וכתוב שם ללא בעיית שבויה, ללא בעיית שבורה, פתאום את זה, זה גם ללא בעיית עוגה. כן, אין קשר בין זה לבין העוגה בכלל, חבל על הזמן. ובמקרה נכנס פה את האשכנזי, אהוב עליי, מה נשמע רב שייקה כך? איזה געגועים, איזה געגועים, איזה געגועים, חבות, הנה, בבקשה, כיסא מושבך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא, לא, לא עזבתי אתכם, אני פה, אני פה. איזה צורקי... להחזיק את זה, בקיצור, בקיצור, נמשיך הלאה רבו ישראל, נמשיך. אז כמו שאמרנו, הרב שייקה, אני מדבר עכשיו, שאין לנו מצווה מיוחדת, אין מצווה מיוחדת בחג שבועות, רק לאכול. אתם יודעים, אין לי בעיה עם אוכל בכלל, אתם יודעים, אני מסודר עם האוכל, זה בסדר, אין לי בעיה, כן, שלא, לא באתי לדבר פה עכשיו, חבר'ה, בוא נאכל נבטים, וכאילו, אני לא מקטעים אלה, כן, ואל תאכלו בשר, ותשתו יין, חבר'ה, תאכלו, תשתו, העולם הגיע לבני תורה, שבני תורה שואלים אותי הרב, גלידה מותר, גלידה מותר, צביק, גלידה מותר. אם ברור ישיבה לא אוכל גלידה, מי מגיע לו גלידה? הגמרא אומרת, במתן, בפסחים, עמוד ב', אומרת הגמרא שבארץ אסור לאכול בשר, בארץ אסור לאכול בשר, למה? הבשר יותר ממך, כאילו, למה? בארץ עובד, אוכל, יושן. עובד, אוכל, יושן. עובד, אוכל, יושן. יש כאלו עובד, עובד, ואז יושן, יושן, ואז אוכל, מה זה אוכל? מקרנף, כן? כמו... בלי להזכיר עדות עכשיו, כן? בוא נרגע קצת עם העדות, לפחות בשיעור הראשון. אבל אתה יודע, אדם בא לאיזה אזכרה, לא משנה של איזה עדה. ושואלים אותו, קרנף זה, כבש זה, אומרים לו הן, כבש זה, אומרים לו הן, כבש זה, אומרים לו הן, אתקוף, אומרים לו תקוף, אתקוף, אומרים לו תקוף, אתקוף, אומרים לו תקוף, נשאר משהו בתחילת המתים, אומרים לו לא, נשאר משהו, אתקוף, דבר, תאכל. אין לי בעיה עם אוכל, רבו ישראל, אבל בחג שבועות, תעשה, עכשיו גם, לא, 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 לא דיברתי על תענית, גם אל תעשה תענית, אל תעשה תענית, יש מספיק דברים חלביים טובים. אפשר לעשות משהו בקטנה, חג שבועות נכנס בחג, ויש ישיבות, כן, סיפרו לי כמה ישיבות, ומורן, מורן, נהניתי מהרעיון, שעושים תפילה בלילה, מהירים, ומיד אחרי מהירים, הם יושבים ללמוד עד 11-12 בלילה, 6 שעות. אחרי זה עושים קידוש איזה 45 דקות, ואז עד, עוד סדר בית, כאילו עד הבוקר, ומשהו, שתיים גינורים זה אש, זה פצצות, מה, זה יפה, זה מכילה, זה באמת נחמד. אבל אני לא אומר עכשיו כאילו, אל תאכל בכלל, אין מה, תעשה מגע של רוג הלכים. איזה משהו יודע, רוג הלך טוב, אפילו רוג הלך של בני ברק, אין בעיה, גם שבני ברק טוב, אתה יודע מה, מחזור, אין בעיה, גם שאתה מחזר עוד, זה נחמד, זה פעיל, אז הוא היה 15 פעם בתנור, מה קרה, אז מה, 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 לא קרה שום דבר, אז מה, אז כאילו, בצדדים יבש, אתה מה, מה, יש את רוג הלכים היבשים האלה, כן, כולם חולים על זה, הם לא יודעים, הם חושבים שזה לכתחילה התייבש, כן, זה הקטע, אתה מבין, אתה נהנה מהקטע, אם היית יודע מה עבר הבורקס הזה, כמה הרפתקאי עדו עליה, אם היית יודע, חבל על הזמן, זה בורקס היסטורי הבורקס הזה, חבל על הזמן, הוא בנה כאן כל המערכת של בני ברק, עבודה, ולכן, גם את זה אני מוכן, נחמד, טוב, כן, אני רואה שזה, ברוך השם, זה רץ, אנשים לא אכפת להם, איפה הבורקס, מה הבורקס, אני רואה בדרשות, אתה יכול לדבר, כולם מרוכזים, פתאום בא אחד עם מגש בורקס, נגמר הסיפור, אתה יודע, השיום, I like בורקס, in the morning, אוכל, חבל, הזמן, רבה של איצ'י כדנה, אוכל, בקיצור רבותיי, אז אין לי בעיה עם אוכל, אוכל תאכל, זה אין שום בעיה, נעשה מזונות.
סמזונות, נעשה סמזונות, שתייה, משהו נחמד כזה, יהיה בכיף, מה, באווירה טובה, ויש טייגן, יש טייגן רציני ביותר, לא צריך סעודות, ולאכול גם בשר, ואתם יודעים, אדם שאוכל בשר, שמש ברגש שלנו רוב לבי, כל בסדר? אני אשמור אותך. איפה הקופה של הרב פינטו? זה רק בחורף, אתה אומר. בקיצור, אדם שאוכל בשר, ואתם יודעים, אדם אוכל בשר, ואז לאט לאט הוא נהיה כבד, ובפרט שיש כאלה, אתה יודע, שהסעודה לא נגמרת. אתה יודע, ויושבים, יושבים על השולחן, ויושבים, ויושבים, ואז מגיע כינוח, ואז פיצוחים תיקנטלון, דמיינם פרחי נשמתים, כסבום, כסבום, ומנפח. בקיצור, אין לי בעיה, אין לי בעיה, אבל עכשיו שבועס, מתן תרס, זו המצווה היחידה. אומר רבי יוסף, ביום עד עצרת, עבדו לי יגלה טילדה, עכשיו רבי יוסף, רבי יוסף, רבי יוסף, רבי יוסף, רבי יוסף, רבי יוסף היה בקיא בכל התלמוד. כן, כולם מכירים את הגמרא מסכת חגיגת שלום, לא חגיגה, מגילה, כן, מגילה של דף כ"ג, שכבר אומר שרבי יוסף אמר לאחד האמוראים, תגיד לי, פעם שאלת אותי שאלה שלא עניתי לך, מה שאתה שואל אני יודע, כלום באיתו מיניים מידי, ולא אמרתי לך, איזה דבר ששאלתם אותי ולא אמרתי לכם, מה שאתם רוצים, זה בשלוף, עונה, שלוף, פעם שאלו את הרב עובדיה, הרב בקי בשס, אמר רב חצי, הוא לא גודר, איזה חצי, אמר את זה שאתם רוצים, איזה חצי שאתם רוצים, יאללה, יש סיפור על הרוגוצ'ובר, שפעם אחת עולה לספר תורה, והוא שמע איזה אחד אומר, אתה יודע, שהרוגוצ'ובר עולה לספר תורה, הוא מריץ את כל השס בראש, אז שהרוגוצ'ובר רד, הוא אומר, דה לך, אתה סתם מוציא עליי שם רע. אני לא מריץ את כל השס, רק חצי שס, אני, חצי בעלייה, חצי בירידה, אל תגיד שבעלייה אני מריץ את כל השס, כן, זה שקר, כן, מכילה, כאילו חצי, כאילו, זה חזק, אה? כאילו, איך הוא נפל, כאילו, מי כל השס וזה, כן, חצי עלייה, חצי ירידה, כל השס כולו, ככה סיפור הזה, סיפורים על רוגוצ'ובר, גדולי עולם, רוגוצ'ובר, עובדיה, הרב גלזר, זה רק כן אנשים שהם גדולי עולם, זה לא אנשים פשוטים שדורים אליהם בדברים האלה, בדקתי את הריכוז, זה מוכזים יפה, בקיצור, נמשיך הלאה. טוב. שימו לב טוב, בקיצור אז אני חוזר לשאלה שלי, שאלה שהיא פשוטה מאוד, שאלה מה זה שאלה, זו שאלה אפילו חמור נכנס, אומר, אי, אה, מבין, כן, זו שאלה הכי פשוטה בעולם. חג השבועות, חג של תרי, חג של אהבת התורה, עכשיו ספירת עומר, החינוך במצווה שינבב, משורשי מצווה זו, שנחשוף ונתגעגע, נתגעגע לתורה. היי, היי, אורייתא, אורייתא, כמה חביבין מילך. טוב, לא מגיע לחג שבועות איזה מצווה, לא מגיע לזה מצווה מיוחדת, צריך שיהיה איזה מצווה טובה מיוחדת, מה שלומדים בלילה, זה יפה, כן, הרמה שם בסימן תפסד ג' כן, זה יפה מאוד, כן. אבל אתם יודעים, אנשים בהתחלה באים באורות, יאללה, השם יחוד ושם חושב, בראשית בריאה לו, קירית, השם יחוד ושם חושב, אתה בא אחרי 5 שעות, הוא בהידרה. זה כמו בלון באיכילוב, אתה יודע, כמו בלון באשפוז באיכילוב. אני עוד, אתם לא יודעים מה אני עובר, כן? אני מ-12 יוצא להרצאות. טוב, זה לא כל כך פשוט לי. לפעמים יותר קשה מהבר ברב. בר ברב, אתה יודע, זה שעות שאנשים חיים. עכשיו, אתה יודע, אתה מגיע 12 עד 1, אנשים בסדר מתפקדים, 1 עד 2, אתה רואה את האנשים... 2 עד 3, אתה רואה את המיץ, מיץ... תגיד את השם איתם, וואוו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 ו
וכולם רדומים, כולל הגבאי, עכשיו אין מי שיזמין אותי, גם הגבאי נפטר. מאז אמרתי לאשתי, אין לקחת הרצאות בארבע לפנות בוקר, ארבע אני לחמיק ומתארגן, לומד את משהו כזה לתפילה, אין יותר, די, אני גם בנדר, לדרוש, מספיק מ-12 עד 4 מה אני עובר שם. בקיצור, רבותיי, לא פשוט בכלל, לא פשוט, זה קשה מאוד, אנשים, קשה להם, תיקון בלילה. ובפרט שגם מי שלמד בלילה הולך לעשות קידוש, ופתאום המיטה קורא לו, בוא, טננננננננ, אני בא, טננננננ. ואז הוא נדבק, ותי נה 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 תהי להיר אותך, אומר עוד 3 שעות קום, אני קם, 5 דקות נה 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 קום, 5 דקות קום, די, אני כבר שם אמר לכם 5 דקות, תפסיקו להיר אותי כל שעתיים נה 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 אז יש כאלה, הוא ישר 6 שעות לפני להכין את עצמו ללילה הקדוש וגם 6 שעות אחרי, כן, יש את המחשב אולי את מה זה סנדוויץ' ובאמצע גם בתיקון, אתה יודע, חצי נפטר, חצי נרדם וגם הוא בדק את כל הבורקסים של האנג'ל
של ברבן, אבטיח, תראו אותו חותך, אבטיחי, טק, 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 אוכל, פותח טיש, השתבח שמולד. זה סמי הירקן לא עשה ככה, השתבח שמולד. זה אפילו הירקן הסודני, אתם יודעים איך קוראים לירקן סודני? נגסת בגמבה, כן, זה ככה קוראים לירקן סודני. נגסת בגמבה, רבותיי היקרים. אפילו זה, אז תגידי מה, זה צחוק, זה נקרא, זו ההלכה, זה החיוב למתן דרך, צריך פה הסבר רבה, צריך פה הסבר, זו שאלה ראשונה, שאלה שנייה, שאלה ראשונה, כן, אני חושב שמציתי כבר, כן, שאלה ראשונה, אם אני מדבר על זה, זה סתם יהיה ביזיון. טוב, שאלה שנייה רבו ישראל, אתם יודעים, לא רק בברסלב, כל העולם, כל התורה כולה, היא בנויה מעבורת של אין יוש בעולם כלל, אין להתייש. זאת אומרת, אם אדם חילל שבת פעם אחת, יחלל עוד פעם שבת? ודאי שלא. אם אדם עכשיו עושה עבירות, הוא לא היה לכהנים, כהן, זה מהקוף כפרד, בית יוסף. עכשיו יש לי דוד לגבי שבת. אם יחלל שבת ראוי לברכת כהנים או לא. אז תתחיל לראות שלא יעלה, אבל אם הוא עולה, אומר רבי יוסף, מה נעשה? אכל שום, יחזור ואכל שום? כן, בן אדם עכשיו אכל בצר, יש לו ריח, יש טבח שמולד. יחזור עוד אחד? נראה לי זה עושה קצת רעשים יותר מדי גבוה, טיפה לשם. זה מכילה רבנו היקר. כן, את הרמקול, את הרמקול טיפה לשם. עם שתי ידיים. זהו, מצוין, מעולה. אחד, אחד, אי, אוי, יפה, זהו. פשוט הביא את זה אליי, זה עושה רעשים. טוב, אני ממשיך הלאה. אבל בקיצור, אכל בצער, כי סיפרתי לכם על בחורה, הייתה איזה בחורה אחת, שהייתה צדיקה, מה זה צדיקה, עם שפם, חבל הזמן. ואבא שלה ראש כולל, ואמא שלה ראש ישיבה. בקיצור, צדיקים, משפחה של צדיקים. בעיה אחת הייתה, שהייתה אוהבת לאכול בצל. כל בוקר דופקת איזה 5 בצלים, בצהריים 15 בצלים, ובערב 30 בצלים. עכשיו הייתה באה לפגישה, הבחורה בסדר, בחורה טובה, נאה וחסודה. הבחור אומר לה, ערב טוב, אם עוד לא ערב טוב. תורה אתה אומר, תכין מדינת ישראל, כל הכבוד, תגיד, זה בורח. עכשיו הבחורה לא מצליחה להתנתק מזה. לא, היא מחוברת לבצל באבותות של שום, היא לא יכולה להתנתק מזה. היא לא יכולה להתנתק מזה, אח שלי היקר, היא לא יכולה להתנתק. מה עושים? טוב, באו לשטחן רק התותחים, באו לשטחן תותח, שטחן שיודע את העבודה, כמו שצריך, יש שטחנים תותחים שיודעים את העבודה, סיפרתי לכם על השטחן הזה, איזה שטחן אחד רצה לתפור איזה... קיצור, כל פקק היה מוצא לו בקבוק, כל דלי היה מוצא לו סמרטוט. טוב, יום אחד, הגיע אליו איזה שטחן אחד פשוט, אמר לו רבנו, אתה חייב ללמד אותי איך אתה עושה את סוד השידוכים, איך אתה מוצא לכל בחורה, אתה מוצא לבחור ולכל בחור... אמר לו, איך? אמר לו, בוא תשמע, אני אעשה לך עכשיו סטאז' בא לי עכשיו איזה אבא אחד, אבא של חתן, אני רוצה לתפור לו איזה קלה, קצת עקומה, אבל אני קצת מפרגן, מה שאני אומר אתה מנפח. מה שאני אומר אתה מנפח, זה סטאז'. ואתה תלמד איך מנפחים, ולאט לאט תלמד איך מזווגים זיווגים, ולוקחים את הדולרים יפה, והכל בנחת. טוב, אמרו, אל תדאג, רק מה שאני אומר אתה מנפח, אני אומר אתה מנפח. טוב, מגיע אבא של החתן, אומר לו, שמע, יש לי, אומר לו, השטחן הגדול והשטחן הקטן, עומד בשביל צורכי ניפוח. אומר לו, שמע אחי, יש לי משפחה קלה, צדקת, חבל לך על הזמן. הוא אומר לו, מה זה צדקת, נשמה? יש לה זקן כמו הרב קניאבסקי. אומר לו, סתום נשמה, לא עד כדי כך, סתום. עכשיו הוא לא שומע, הוא ברות, הוא ברות. אומר, שמע, וגם אבא של הצדיק, אומר, מה הצדיק? אבא שלה לימד את החזוניש בתלמוד תורה, חבל לך על הזמן. אבא שלה בן 40, החזוניש נפטר לפני 70 שנה. קיצור, ואז הוא אומר, שמע, גם אבא שלו עשיר גדול, אמר, מה עשיר? רוטשילד? כל ההלוואות שלו, מי לוקח ממנו, חבר לך לבן. אמרו, שקט. ואז הוא אומר, שמע, יש לה רק בעיה קטנה, שזה פלולה קטנה לידה, הוא אומר, זה פלולה אחי, זה היה תבור, שמע, פלולה. ואז הבינו, לא תמיד טוב לנפח, אבל השטחנים יודעים את העבודה, אתה יודע, השטחן, יש לו את העבודה, סיפרת לכם פעם, כן? כן, אין זמן, אין זמן, קיצור, שחזר לכם את העניינים, שרוצים בשבת ככה שמח את החבר'ה. בקיצור, היה אחד, הגיע. בחורה אחת הגיעה לפגישה, היא מגיעה לפגישה, והיא הייתה עובדת בהייטק. פתאום יושב לידה, איזה אחד, היא רואה איש פשוט, עם סוודר ירוק, ומכנסיים חומות, וכובע גרב, ושפם קטן, כאילו מארגן פיגוע. ואז היא שואלת אותו, תגיד לי, במה כבודו עוסק? הוא אומר לה, אני מוכר פלאפל. מה? אני אומר לו, מוכר פלאפל? בכלל, אני הייטק. כאילו, אל תיפגע, כן, זכות העם בתגן בהתחלה, כן, בכלל, אני לא רוצה לפגוע בך, כן. אבל אתה יודע, כאילו, אני הייטק, אתה פלאפל, כאילו, מי חיבר בינינו? אומר, נראה לי, אני יודע מה קרה פה. אני, הבסטה שלי, קוראים לזה פלאפל טייק. ואת הייטק. השטרן ראה הייטק. פלאפל טייק. עשה טק אדבק. ויאללה טק טייק, בעיקר הצ'ייק, מה הבעיה? אמרו לו, שמע, אגיד לך את האמת, אתה מצאת חן בעיניי. אבל יש בעיה אחת, אבא שלי הוא בעייתי, מה קרה לאבא שלך?
מה קרה לאבא שלך שמשמור אותו אצלו? מה קרה? מה יש? לא, אבא שלי רוצה מישהו מלומד, הוא אוהב רוקח, הוא אוהב מאוד את המקצוע רוקח, הוא מאוד אוהב את המקצוע רוקח. הוא אומר, מה הבעיה? נגיד לו שאני רוקח. אמרו לו, בסדר, אין בעיה. טוב, יושבים בבורט, ושואל האבא של החתן, של הקלת החתן, במה כבודו עוסק? הוא עוסק ב... ואז היא אומרת, רוקח, רוקח, רוקח. רוקח. אני רוקח. אבא שואל אותו במכבי, אומר לו, בהפועל. אומר, מה? להפועל יש קופה? אומר לו, כן, הם עושים רוטציה עם מכבי. עכשיו, האבא אכל את זה. כנראה שגם האבא צריך כמה כדורים בבית מרקחת, כן? הוא אכל את זה, חבל על הזמן. איי, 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 עבר בשלום, עבר בשלום, הכל היה בסדר, אבל הפדיחה קרתה שבועיים לפני החתונה. שבועיים לפני החתונה, נחשפה וגם קלטה נפשו של השוור, החם היקר, במנת פלאפל. ויישא את רכבו, ויישא עיניו, ויער בכיכר העיר שלט גדול, פלאפל טייק, וברחם בליבו, הברה נא וירח, פלאפל הטוב הזה בלבנון, אולי הפרקנו, או הקרנפנו, או את עמנו. וירא החתן כי רכבו של חביב מתקרב, ויאמר החתן בליבו, אכלנו דדות. מה עושים עכשיו? אבל ישראלים, חביבי, ישראלים. הגמרא, קפה ימות בית מסרת מצאה. אומרת הגמרא, אלה דתיהם אש. ראויים שתינתן ישראלים, זה אש, דם חם, אש. לכן אנחנו יש לנו עזות פנים, ישראל יש להם עזות, עזות קדושה. מה תראה פעם שאמריקאי וסומלי וישראלי הלכו למסעדה, פתאום בא מלצר אמר, סקיוז מי, אני סורי, אני מצטער, סליחה, יש מחסור בבשר. אז האמריקאי שואל, סקיוז מי, וואט איז מחסור? מה זה מחסור? והסומלי שואל, מה זה בשר? הישראלי שואל, מה זה סליחה? הוא לא יודע מה זה סליחה, ישראלית, ישראלית. מה עשה לו, תרגיל, מה עשה לו? בא לפלאפל, איזה תותח, מה עשה? לקחת הסטנד של הפלאפל, שם מלא כדורים, טק, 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 אחד על השני. הוא אמר, הוא יבוא אליי לדרוש אלוקים, הוא יבוא עכשיו להסתכל, ואני אשים את הפלאפל מעליי, והוא לא יראה אותי. טוב, הוא מגיע, שם מנת פלאפל, הוא שינה את הכל. כן, בשמחה. לקח שתי כדורים, שם לו פיתת ביס, פתאום הוא אומר, אתה יודע מה, לא בא לי עם לחם, שים 40 כדורים. זה נקרא תאונת עבודה, הוא אומר לו, זה לא בריא. הוא צועק לו, מעניין את הרוקח? הוא רוצה להגיד לו, כן, לפי מה שדיברנו. טוב, אין מה לעשות, אין מה לעשות, אבל ישראלית, ישראלית, תכף תראו מה הוא עושה. קיצר, יש מלא כדורי פלאפל. הוא מתחיל להוריד את הכדורים, טק, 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 אחת, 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 שתיים, אחת, שלוש. פתאום רואים את הפרצוף של החתן, אומר לו, חתני יקר, אני לא מאמין, I can't believe. מה אתה עושה כאן? אתה לא רוקח? אומר, כן, אני רוקח. שלושה כדורים אתה לוקח בבוקר. שלושה כדורים אתה לוקח בצהריים. זה פלאפל של הקופה. כן, זה אלטרנטיבי, זה משהו טוב, חבל חלב. זה בסדר, אין לך מה לדאוג, תהיה רגוע. עד כאן, רבו ישראל. אני חוזר שוב. אז הבחורה עם הבצל, ואני מסיים, אני חוזר לשאלה השנייה. שאלה הראשונה שאלנו, למה מתן תורה, נקודה יחידה זה אוכל, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, תכף להגיד אותה, כן, אמרנו, האדם שכל התורה כולה מתלבשת על אנוש בעולם קל. ואיך זה נקרא בלשון הבית יוסף שאמרתי? גם הגמרא אומרת את זה בכמה מקומות. אכל שום, יחזור ואכל שום, אז סיפרתי לבחורה שאתה אוכל בצל, כאן אני מברך לי את ג'יגה. כן? הבחורה הייתה אוכלת בצל, עכשיו כל בחור שהיה מגיע לפגישה, ערב טוב, היה נחנק. באו לשטחן התותח, אמר, מה הבעיה? יש קורונה, חבר'ה. שמה יש קורונה? ניקח חתן שיש לו חוש הריח נאבד לו. נושיב אותו בפגישה, שיחזור לו אחרי החתונה חוש הריח, הוא כבר יהיה במבוא. בואו נבוא איזה רעיון, חבל על הזמן. טוב, הביאו אחד עם קורונה, הכוונה שעדיין עברת כבר את הימי בידוד, אבל עדיין חוש הריח לא מתפקד. מושיבים אותו מול הבחורה, עכשיו כל בחור שישב מול הבחורה הזאת לפגישה, אחרי 5 דקות יוצא החוצה מת, חנוק, נחנק מהריח. זה יושב 10 דקות, 15 דקות, וכולם בחוץ כפיים, יופי ברוך השם, סוף סוף היא מצאה את השידוך, כי באמת בחורה טובה, חוץ מהקטע של הבצל, היא בחורה מצוינת. קיצור, אחרי 30 דקות, הוא יוצא החוצה, רץ, בורח, הוא אומר לשטחן, מה קרה, תגיד לי, מה יש לך, מה הבעיה? הוא אומר, אל תשאל, לא יודע, אני מתרגש, כל הפגישה אני בוכה, חבל על הזמן, בוכה מהמצב, השתמשנו לנו, רבותיי. זו השאלה, תגיד לי, אכל שום, יכול לעזור ואכל שום? זאת אומרת, שאדם עשה איזה עבירה כלשהי, אז מה, ימשיך את העבירה הלאה? מה, אתה עושה צחוק?
רבו ישראל, אז איזושהי שאלה, שאלה שבאמת חזקה ביותר. החינוך שהזכרתי מקודם, סימן שילבר, כל העניין של ספירת העומר, מהי הכנה למתן תורה, הכנה, היי, היי, לחשוף לתורה הקדושה, לחשוף לדעת התורה הקדושה, להביא את התורה הקדושה, הכל מצוין! כל התורה אין יש בעולם כלל, בכל התורה, איזה הלכה שתיגע בה? תענית, אדם בטעות אכל, קם בבוקר, שכח שהיום תענית, הביא אותה בקרנוף, על הבוקר, קם בבוקר, הנס קפה לידו, היה שם רוגלחים, לוקח את הסבן, פלאק, לוקח עוד אחד פלאק, איזה 19 אכילות, וסידר את העניינים, פתאום היה צ'יצ'ו, יא בויה, היום תשעה באב. מה, וישו התחיל לאכול, יכול להמשיך לאכול? נכון, אם זה תענית יחיד, אם זה תענית יחיד, יש מה לדבר. מראה מסימן תו קופסה מחד, תענית יחיד, אין בעיה, זה כבר לא תענית, כי אחד זה כבר כזית, מה זה כזית? ככיכר, זה כבר לא כזית, השתבר שבולד, כן? זה כבר ככיכר, סיפרתי לכם בהזכרה של בוחרי שהייתי פעם. איזה בוחר אחד אכל, מה הוא אכל שם? גדיים 200, תיישים 20, תורים בני עונה 10, הוא אכל שם חביבי, מה זה אכל, אתה יודע? כאילו אמרו לו, טוב, תגיד הלכה אחרי האוכל, אמר, אסור לאכול חתולים, כאילו זה הלכה שיצחנו, כאילו השאר הכל לא אוכל, כן, חוץ מחתולים, אתה בא שמולד, אכל, מה אתה אכל? טוב, אחרי שהוא סיים לאכול את כל האוכל, זה במשך איזה 4-5 שעות של אכילה, don't stop, בקיצור, הוא שואל, מי הכין אוכל פה? אמרו לו, הגברת, חזק וברוך, שמברך אותך, שמברך אותך, כאילו שימי יברך אותך, לא שימי, השם, שימי יברך אותך. ואחרי שזה, ואז הוא שם שני ידיים ככה, עכשיו אוכל, מה זה, יש להם את הלחמים, איך זה נקרא הלחמים שלהם שם, יש להם את זה של הכמו המצא הזה, איך זה נקרא לכם? אה? חפצ'וק? צ'פורי. איך? ויש, כן, יש להם, יש להם. בקיצור, אה? צ'פצ'ורי זה הכינוח, כאילו, הקרנף למעלה. זה שמגיע בכוסות כאלה, כאילו. בקיצור, הלאה, אז בקיצור, שימו לב טוב. הוא אכל, ואז הוא שם לי שתי ידיים ככה, לידי. בנו רדה אמוני, רגל מרעב, בורא נפשות. אמרתי לו, אחי, מה בורא נפשות? אתה יודע כמה נפשות הרקת היום, נשמה? אומר לי, מה? ברכת מזון, אמרתי לו, סדר העבודה? מה ברכת המזון? מה, עם מים החולים? אמרתי לו, מיגווה, בריכת גלים, נחשונית. מים החולים, קפוץ הבריכה, נשמה, מים החולים. אכל, אכל! מה זה אכל? אכל, אכל! רבותיי, אז אם אתה אכל בתענית, אז אם תענית יחיד, זה כבר לא תענית, אין בעיה, תאכל, תמשיך הלאה, תפני איזה יום אחר. אבל אם זה תענית ציבור, שעה באב, יום הכיפורים, מה, המשיך לאכול? לא, אני כבר שברתי את הצום. שברתי, אין מה לעשות. לא התכוננתי טוב לצום, כי אצל החרדים זה לא מצוי, בפריפריה זה היה מצוי, היינו בתור בחורים, מרים את הלשונה. צם, מה? זה לשון לבנה, אני צם. טוב. ובקיצור, הנה, מה, שמעתי את הצום, מה פתאום? מה שהיה, היה, אין יוש בכלל, אין יוש בעולם כלל. לא משנה מי אתה ואיפה אתה. אני תמיד מספר ברגש, באמת ברגש. אני, לפני, כשהייתי מוסר אצל פרטו שיעור בהלכה בצהריים, אחרי מנקה גדולה שמה, זה היה קשה, לא יודע איזה כוח היה לי אז, אחרי התשום, אתה הלכת למסור שיעור בהלכה, וגם יש שם איזה 14 איש, וגם אחד נפטר, אחד נרדם, אחד בעולם אמת, אחד הלך לבדוק עם התורה שהיא נכונה, אחד לבדוק עם פסקים הלכה כמותי בשמיים. קיצור, עברתי שם מספרים לא פשוטים, לא מתחרט, עשו מתחרט על המצוות, אבל חבר'ה, אל תנסו את זה בבית. בקיצור, אז היה לי שם שיעור בהלכה, אני יוצא מהשיעור בהלכה הזו, היה שבת, עזינו בין כיפור לסוכות, לפני כמה שנים. בא אליי אחד, סיפר לי. סליחה שאני מפריע, תרגיש חופשי. בקיצור, שימו לב טוב. הבא אליי איזה יהודי אחד, אני זוכר את זה עד היום, אומר לי הרב, אני חייב לספר לך משהו, סבא שלי נפטר בגיל 93. אתה כאילו, כאילו, משתתף בצערך, כאילו, לא ריגשת אותי, אתה יודע, 93, אתה יודע, כאילו, איזה חשב לו איזה אחד בן 95, למה הוא לא עושה חיסון? הוא אומר, אומרים שעכשיו לא רואים כלום, אבל עוד 20 שנה יש השפעות. צדיק, נשמה, לאן אתה רוצה להגיע? לאן אתה רוצה להגיע, אבל... טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, אה? מה אומר רבנו? יש השפעות, כאילו, אומרים שעכשיו זה לא משפיע חיסון, אבל עוד 20 שנה, אתה יודע, אז רואים את כל ההשפעות, שהוא יהיה בן 117, בארבעה חודשים, כאילו, אז כאילו פוחד. טוב, בקיצור, זה טוב, אבל אתה יודע, בן אדם מ-93, לא הבנתי מה הוא רוצה ממני, כן, כמובן, אין גיל לאבא ולא לסבא, וכולם אוהבים, וכל יהודי שחי דקה בעולם, אבל, מה פתאום, לא באתי עכשיו לספר לך מי נפטר, באתי לספר לך שעד גיל 85 הוא היה כופר לחלוטין. בגיל 85 הוא חזר בתשובה. גיל 85 בן אדם כאילו בא להם דרשייה של בעלי תשובה, אתה יודע, כאילו יושב איתם, זה... תשמע, אחי, יש לי ניסיונות.
וחזק, אני עדיין לא עשיתי את המאכול, אבל כאילו אני בונה את זה, כן? תשמע, תשמע, אחי, אני בקשיים, בלבולים, העצר לא עוזב, אחי, העצר לא עוזב. תשמע, אין שיניים, אין ידיים, אבל העצר לא עוזב, אחי. כן, אתה יודע, כאילו, סיפרת לכם על הזקן שחסה להיות צעיר. אז קיצור, החליט שהוא רוצה להשתזף, בן 90, החליט שהוא רוצה לתפוס צבע, לעשות שרירים, לעשות שרירים. הלך קודם כל לחוף הים, אמר, אני אתפוס שיזוף. הולך לים, להשתתח ככה, שבו חסיבת, אתה יודע, להשתתח, לקום זה עוד סיפור, להשתתח אפשר, שלמה לקום, כן? בקיצור, בא, השתתח, מגיע המציל. המציל סידר שם את כל השמשיות וזה. אז הזקן צועק לו, לך, לך מפה, לך, תן לי לתפוס צבע. הוא מסתכל, אומר לו, קודם פחחות, אחי. לפני הצבע, חכה רגע, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אבל הוא אומר לי, כבוד רב, לא, לא, סבא שלי היה גיבור. הוא אומר, היה לו כוחות. הוא אומר, זה היה בגיל 82, הולך עם הכלב שלו כמו שד בבוקר. מכירים את הזקנים האלה? כמו שד בגיל 82. הולך כמו שד. חמש בבוקר, איך אתה קם? עם הכלב עוד. ונעלי נייק. זקן זה נוטריקון, זה כאן הנייק. הוא אומר, הוא חזר בתשובה. הוא אומר, הוא התחיל ללמוד שוטנשטיין. הוא אומר לי, הרב, סבא שלי זכה מגיל 85 עד 93 בערך. הוא אומר, הוא סיים 3/4 שס. הוא אומר, הדצר עוד איזה שמחה הוא היה עושה שעשי סיום. הוא אומר, הוא היה רוקד כמו נער שהיה עושה סיום, רבו ישראל. זה היה בין כיפור לסוכות. אני ממש התרגשתי, למה? אתה יודע, כיפור בנעילה. עכשיו, חי אני, נאום השם, לרפוס במות המת. כי מי שבא מדרכה וחיה, עד יום מותו, אחכה לו. אם ישוב, מיד, הקבלו. וואי, וואי, עד גיל 85, אלוקים ממתין. הוונטינג. תחזור, נו. עוד שנה עוברת, 20, 30, 40, לא, לא חוזר. חיכה לו עד גיל 85. אבל אתה עלה למעלה עם 3/4 שס, כן, כמובן, כישרוני כזה, אז מה, אם היה חוזר לפני, כן, מסכן, ידוע מה שהרב דסלר אומר. נו, עבודה זרה י"ז, הגמרא מספרת על רב לזר בן דורדאיה. הגמרא מספרת על רב לזר בן דורדאיה שעשה את כל העבירות שבעולם. חזר בתשובה, שם את ראשו בן מרכב, אומר את הגמרא, ובוכה, מה זה בוכה? זה בכי מר ונמר, בוכה. בוכה, בוכה. והנה מוריי ורבותיי, יצאה בת קול ואמרה, עד שהוא יצא, בא לשמיים וארץ וקשו לרחמים, עד שנבקש עלינו, נעליך, נבקש עלינו, שמש וירח, רחמים, עד שנבקש עליך, נבקש עלינו, וכו'. שם את ראשו בן מרכב, ויצאה נשמתו בטהרה, ויצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי אלעזר, רבי, הוא נהיה רבי ביום אחד, שאתה מזומן לחיי העולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. שואל הרב דסלר, למה רבי בוכה? מה יש לבכות? תשמח! תשמח! על הפשט הפשוט לכאורה, בחר, וואו, תראה מה זה זמן! תראה מה זה שעה, בן אדם בשעה הפך את כל החיים שלו בשעה! הרב הקדוש מבלז, היה איזה יהודי אחד לידו ש... מנחה של ערב ראש השנה הוא הגיע וכולו היה ככה בצער על החיים, למה? כבוד הרב, איזה שנה הייתה לי. הרב הקדוש מבלז אמר לו, תעשה תפילת מנחה כמו שצריך, ותראה שבעזרת השם יתברך, כל השנה תתהפך לטובה. אמר לו, כבוד הרב, 10 דקות שקיעה. הוא אומר, נו, 10 דקות שקיעה. אמר אנחנו רואים במנחה, ברכנו השם אלוקינו, יברך שנותינו, ותעלה רצון, ברוך אתה השם, מברך השנים, יש לי 10 דקות. מכאן תלמד 10 דקות של יהודי, יכולה להפוך את כל השנה. כל השנה שהייתה מ10 דקות של יהודי. רבותיי, אמר הרב דסלר, זה פשט אחד, זה פשט. שתראה מה זה דקה, אבל הרב דסלר אמר כאן פשט. רבו יסי, זה מביא על הרעיון ומפחיד. הוא אומר, יש אנשים, זה פחד, מפחיד הרב דסלר הזה. יש אנשים שהם עושים כל כך הרבה עבירות, שהאופציה היחידה שלהם לחזור בתשובה, זה לחזור בתשובה ולמות. למה? כי אם הוא יחיה עוד יום ועוד יומיים, הוא יחזור לעבירות שלו. הוא אומר, ואז הבן אדם הזה אומנם מגיע לעולם הבא, אבל אין לו תורה, ואין לו שטייגן, ואין לו תפילות, ואין לו השגות, ואין לו שבס קוידש, ואין לו את החגים, ואין לו את הקדושה ותאר, אין לו את זה. אז הוא עלה לגן עדן, אשריך מזומן לך לעולם הבא, אתה מזומן, יש לך כרטיס כניסה, תיכנס בשער האחורי שם את הגדר, שזה בכלל תיקח אותך, יאללה, כנס לבילה שלך. בחר רבי ואמר, מסכן, הוא לא זכה לטעום גמורה.
הוא לא זכה להבין לומדס, הוא לא זכה לעשות ככה נחת רוח ליוצרנו, הוא לא זכה להתחבר לאלוקים בתפילה שלו בהשגות, הוא לא זכה לפסוקי דזמרה עם כל הנשמה, הוא לא זכה. בכה הרבי ואמר, המסכן הזה, יש קונה עולמו בשעה אחת, הוא חי רק שעה אחת, אין לו זכות לחיות עוד שעתיים, כי אם ילך את שעתיים, הוא יחזור לעבירות שלו עד כדי כך. וואו, איזה פורס, זה היה תרב, מורדיק, מורדיק. רב סקישקה. היי רבו ישראל, רבו ישראל, אני ממשיך הלאה. עד יום אותו חכה לו. אם ישוב, מיד יקבלו. אז בכל התורה כולה אין יוש בעולם, אחי. אין יוש בעולם. אני הייתי בברדיצ'וב, באומן. לפני שלוש שנים זה נראה לי, עבור את הזה עלה לי. אה? גם בוגר, כל הבעלה צריך לי בקוקראינה. אה? כן, עד הייתי בוקראינה. ולסענו לבעל הידית, וולודניק. אתם יודעים שזה בעל הידית? קחו את האטלס, תיסעו עד הסוף האטלס. כשנתקעת באטלס, טיפה שמאלה, זה וולודניק. כן, ולדניק, וולודניק יש את זה. מתקן אותי פה שימון אהוב ליבי, הערה מאוד חשובה, לא וולודניק, ולדניק. כן, יפה מאוד, כי אי אפשר להמשיך בלי זה, יפה מאוד. הלאה, שימון שלנו, כן? רבותיי, שיר הלאה. והנה, ראיתי שהחבר'ה שימון גמורים. ראית שם? שעור של נסיעה. פיף! ואתם יודעים, ישראלים שהם משלמים כסף ולא נהנים מהטיול, טיול לקברות צדיקים, טיול. טיול לקברות צדיקים, זה חזק, זה כן. זה כמו אלה שבאים להצטלם בכותל, נכון? צריך לראות אותי, אחי? אני כבר לא צריך לצלם, אייפון, אתה רואה עם אייפון ככה. גמורים על כל הראש, חביבי. טוב, אז ראיתי שהחבר'ה מתמרמרים. אמרתי לזה שאיתנו, תגיד לנהג הרוסי שייסע מהר לאומן. מהר, נסענו, ואתה רואה את הנהג, לא ישן איזה יומיים, וכמו שד, נוסע. עכשיו, כל דולר שנותן עוד יותר שד. טוב, הגענו לאומן, זה היה שתיים בלילה. והיה אכסניה כזה, שמו לנו מרקים, זה החורף, זה היה לפני חנוכה, היינו בכסלו שם, לפני חנוכה, וואה, זה קור שם היה, דור. אתה יודע, מרק, אתה מרגיש כמו פונדק אצל הפריץ, ככה, אצל מושקי, אתה מרגיש כמו בסרטים של גרובייס, וקיצור חבל על הזמן. יושב שם, שותה את המרק, שותים את המרק, טוב, ואז מישהו צועק לי, רבנו, דבר תורה. זה רק אצל הספרדים יכול להיות דבר כזה. שהרב כמעט נפטר בדרכים, ואכלו, שתו, דבר תורה. טוב, לא יודע מה, אמרתי, טוב, נסיים אצל רבנו. ואז עלה לי באותו רגע פורט. מה אמר רב נחמן ברסלב? אין יוש בעולם כלל. מה הפשט שאמר רבי נחמן? אין יוש בעולם כלל. איי, איי, תשמעו את זה וורט יפה יפה. וורט! של אחד מדוקי הדור. רבותיי, תשמעו וורט יפה. כל כלל יש יוצא מן הכלל. דיינו. בואו נגיד תענית. תעניות כולם חייבים, כן? תו קוף במתת. אבל יש כאלה חולים, רבו שווה יש לנו אומר זקן. זקן מבוגר. הוא, אתה יודע, גמור כבר, מה, עושה תענית? אם עושה תענית, נגמר הסיפור שלו, כן? או אישה ממוברת, או מנקת. פתורים מה תעניות, מחלוקת, חוק יעקב, אליה רביים, בחפצה, או רק שמצטערות, לא משנה, אבל יש כלל, ויש יוצא מן הכלל. הגמרא אומרת שאישה שהתגרשה, או שאישה שהתאלמנה לו עלינו. אז כתוב שהיא מתחתנת רק אחרי 24 חודש. למה? אם יש לה ילד, למה? שהאבא הזה אסור להתחתן לפני שנתיים. למה שם הבעל השני שלוקח אותה, יהיה להם עוד ילדים, ואז היא כבר לא תוכל להעניק את הילד שלה הקודם, ואז איך הוא יאכל לילד הזה? ואז הוא לא יספק לילד בצי וחלב, לכן אסור להתחתן עד שנתיים, שילד חזק, ורק אחרי זה יכול להתחתן. מה הדין בא? ביל גייטס רוצה להתחתן איתה. כן, ביל גייטס, יש לו כסף, יש טבח שמולד, אמרתי לכם, הוא מרגיש חבל על הזמן, הוא פעם בא לכותל, אמר, אלוקים אני פה, תבקש מה שאתה רוצה. כאילו, הוא אמר לאלוקים שיבקש מה שהוא רוצה, כן? הוא מרגיש טוב, הוא מרגיש טוב, חבל על הזמן, הוא מרגיש טוב. בקיצור, בא אחד כזה, אומר, מה הבעיה, בצי וחלב? אתם יודעים, עשו חשבון שביל גייטס, כל עשר דקות שעברות, הוא מרוויח 7 מיליון דולר. 17 מיליון דולר, 17.
תעשה חשבון כמה זה בכולל. 850 שנה עם דתות לדעתי. 850 שנה עם דתות זה אולי 17,000, נכון? 17 מיליון. כבר המייצ'ינג עובד, כבר יש דבר שמולד, כן. היי רבו ישראל, היה נער בירושלים. טוב, לא תודה רבה, יש הכוח, שמשמור אתכם. תודה נשמה. של האדמורים זה יפה, צחקת אותה שמה. אה? זה מי זה? חלב יפה, יש הכוח, תודה נשמה דורה. תחכה שישקע זה ואז יש לתו. חשוב מאוד, יש הכוח, תודה נשמה. אני הייתי לדעת מה הוא שאל אותך מרם הזה. הוא שואל? שקדי מרק. אה, אם אני עושה שקדי מרק. אחד אתה תכין אותו, אתה מכיר את שמעון? אז תקשר לך שבא, אני שלחתי אותו אליך שבא. כשהוא לא הפסיק להתקשר אליי, שלחתי אותו אליך. שאתה בא עכשיו, אה, זה בוא נסדק, יאו, זה אחד, גם אחד המתוקים של הדור. הלאה, משיך הלאה. שימו לב טוב רבו יסי, אני ממשיך הלאה. אז בקיצור, אני שם, אז בהלכה הזאת של ה-24 חודש, נכון? אם זה ביל גייטס, גם בפרלוקת אומר אמונת שמואל, מה פתאום? בית שמואל מביא את אמונת שמואל, מה פתאום? לא פלוג רבנן, אבל אני יודע ביהודה, אבל אם גם אבא של העשיר. אמונת שמואל אומר זה בסדר. הבית שמואל אומר, מה פתאום? לא פלוג רבנן. אומר אני יודע ביהודה בסדר, אז מה עם אבא של גם עשיר? גם אבא של העשיר, וגם בעלה השני שרוצה גם עשיר. אפשר לעשות ספק ספק, הרב עובדיה, אני גרתי בגניחובסקי בקריית הרצוג. והיה לנו בחור בגניחובסקי, שאח שלו התחתן עם האלמנה, שהבחור, הוא היה בחור שבעה אברך, שהתחתן, היה לו ילד, הוא קיבל דום לב, היה לו בעיה בלב, הוא סבל מילדות מהלב, הוא ביקש, הוא היה בגוסס בבית חולים, והוא ביקש מהחבר שלו שהתחתן עם אשתו, ויגדל את הילד. אז כאילו, הוא סגר, הנפטר סגר את השידור הזה. זה היה זמן מאוד מאוד מרגש, אבל אישה התחתן, אישה ילד קטן. אז אני זוכר שהשכן שלי שלח שאלה לרב עובדיה, טוב, אחרי אולי 8 ימים, מגיע בתיבת דואר קונטרס. 19 דף, כתב קטן של הרב עובדיה, 19 דף, עם כל הצדדים בהלכה להקל, והרב כתב לה גם את התאריך של החתונה, עד כדי כך, זה משהו זה. 19, טק, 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 תוך פרק 8 ימים. שלח, הביא, כתב, נגמר, השתבח שמונת. טוב, אז יש מה לדבר. אז הנה, יש כלל, ויש יוצא מן הכלל, נכון? יש כלל, ויש יוצא מן הכלל. אז בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז מה נגיד, גזרים ביוש? אין יש בעולם? אומר רבי נחמן, זה ספורט, מאוד יפהפה. אין יאוש בעולם כלל שיש בו יוצא מן הכלל. מה פתאום? אין יש בעולם, זהו. אין יאוש בעולם כלל, כי אם הייתי אומר שהוא כלל, אז כל כלל יש יוצא מן הכלל. לא, לא, אין יאוש בעולם כלל. היום זה לא כלל, אין יאוש בעולם. זהו, זהו, זהו. זק, זה אש, אש. עכשיו, עכשיו, אחר כל הדברים האלה, אין יש בעולם כלל. בואו נעבור למצוות היום. ספירת העומר. עומר, עומר, תנופה. אין, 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 אין. נכון? הגננת שור שאלה שלום. בואו נראה. מעשה בחכם אחד, לא נזכיר את שמו מפני קדושת המקום, שהתפלל פלג המנחה לפני המון שנים בליל שבת בבית הכנסת של פרסים. ויסיימו אותם החכמים את התפילה שלהם בפלג המנחה, ויזכירו אחד לשני לא לשכוח, קרישמה וספירה סרויימר. ויוכל, וישן, וירדם, ויקום, וישכח את אשר קרא אותו באחרית הפרסים. לא אמר לו קריאת שמונה, ספירת העומר. ויבוא אותו חכם לדרשת מוצאי שבת, ואחרי דרשת מוצאי שבת הייתה תפילת ערבית. ואחרי תפילת ערבית הגיע אברך עם קרוקס. שיפר, מה אתה עושה פה? אה, בחור, מה נשמע שיפר בדרך? מה נשמע נשמע? בוא, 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 בוא. בוא, אתה ושימון ביחד, זה חבל הזמן, זה גוג ומגוג, בוא, כן, חבל הזמן, כן. הקפאה נעימה, שיפר. לא, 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 שיפר, שיפר. בשבילי הכל. הרב אמר שחם. לא, אני לא חם לי. בוא, נעים לי עכשיו. נעים. בוא, בוא נשמע, בוא, כי באמת אתה ושימו זה קרוב אליי. כוון את הקרוקס, אה? קר. קר, קר. מה אתה מצפה שאני צריך להגיד לו פור פור?
איזה תנור או משהו. אחד הטוב, אחי. יש מלך יקר רבי בנו. הנה, יש פה עוד כיסא. אה, זה נחמן פה. הנה, יש פה עוד כמה כיסאות. מי שרוצה להיכנס רבו יש פה כיסאות, יש. במקום של החמי, ליד שמעון ושיפר. קדימה. וגידזו רבו יסי. כל כלל יש עצים לכלל. אז אני מספר סיפור על הרב ששכח את הספירת העומר בפלאג המלכה אצל הפרסים. לא משנה השם של הרב עכשיו מפני קדושת המקום. ויגיע השיעור במוצאי שבת של אותו רב, ואחד הפרס אמר, וגמרות אליו, בחובו ג'ונם, ספירת העומר מכונה. ויזכר הרב את אשר קרא אותו אתמול, את פרשת ספירת העומר אשר קראו. וואי וואי, אשר ביקש, עכשיו מה אני עושה עכשיו? חבר'ה שואל, מה הרב הזה עושה עכשיו? בואו, איזה מושות, אז רב מבריסק אומר, מה? אמר רב מבריסק אומר, הוא לוקח צ'יפר, אומר לו, שיפר, שמן, שמע, אתה לא סופר עכשיו, אני סופר בשבילך. למה? כי מי שיצא, מוציא, נכון? הוא מראה מסרת ראשו לא דווקא פתט, נכון? שולחן אור בסימן רשעים ג', נכון? אדם שיצא את דחובה, אם עשיתי קידוש, אני יכול להוציא מישהו אחר לחובת קידוש? יכול להוקר, אתה מכיר או לא מכיר, מנהג העולם, לא כמו ברן בזה, כמו הבאג, שאפשר להוציא גם את מי שלא מכיר, גם את מי שמכיר, סליחה. אז גם כאן לכאורה, אומר הרבי בריסק, אני יכול להגיד שאתה לא מרח, אני בשבילך, וכך אני מציא את עצמי מהפדיחה אם אני הרב של השכונה. כל פעם שהרב צריך לברך, לתפוס מישהו אחר. פעם את שיפר, פעם את זה, אין בעיה. רבותיי, זה הרבי בריסק. עובדיה לא מסכים, מה פתאום? הרב צבי בספרנק, משום תרצבי, מסכים. אבל מרן הרב עובדיה לא מסכים, מה פתאום? אומר, בחר לבטלה, אין מה לעשות. הוא אומר, זה בעיה. זה למה? כי אתה לא שייך במצווה. הוא אומר, זה כמו י' ד', בן י' ד' שהלך לקרוא בטטוו, או בן טטוו שיקרא לי י' ד', לא שייך. למה? זה לא בפרשה. יהיה קידוש, אני בפרשה, אני יכול לעצור את היום שיצאתי. אבל כאן, לא בפרשה, זה לא שייך, נשאר. ככה עובדיה. האמת שמי שקורא את החזון עובדיה למטה, יש מה לדבר. אז הייתי אומר, לסמוך על בעל האיתור, וגם על הריץ גיאת, שאומר, הריץ גיאת אומר, שאם אדם שכח, הוא יכול להגיד, אתמול היה כך וכך, והיום היה כך וכך. הריץ גיאת, תקראו את הריץ גיאת הזה? וגם יש עוד בעל האיתור, שבעל האיתור אומר שאם אדם שפה, כל הבעיה זה רק אם אדם שכח, גם הרבי בריס. רק היום הראשון והאחרון, אבל אם באמצע לא קרה שום דבר, בספק, ספק, ספק, שר, אבל אי אפשר. יש לנו מכתב לדוד פרדו, סימן את דבר שאומר שלא עושים ספק ספקה לגרום ברכה בידיים, אין. לפי הרבדיה יקום הנמדר, פדיחות, מה אני עושה? פדיחות. אשכנזים יכולים יותר לסמוך על הקטע הזה, חסידים בכלל, תלמידי הבעל שם טוב הקדוש, שפסקי שבו דובר, לא משנה מה, אם פספסת, פספסת, אין שום בעיה חביבי, תספור, אל תפסיד הברכה. הרב הקדוש מקומן, היום צריך את היום, היום צריך את נכון? הוא אומר, מה זה שולחן התור? מה זה, חל הברכה מקומן, שולחן התור? הוא אומר, מה זה ספק ברכות להקל? מה שמקל עליך? אם מקל עליך לברך, תברך, כן. מה זה להקל? להקל שאתה, תעשה מה, מה מקל עליך? אני רוצה לברך, תברך, תברך, תברך. טוב, זה יחסית. אבל, ספרדים, מחילת. מחילה זה לא הפשט. מחילה, חכם כנפון וחכם קדיר וחכם צבן וחכם מנדוקי וחכם מנפורי ופלפורי לא אמרו ככה, יש להם שמות יפים ככה לכל החכמי הספרדים, בגדד, עיראק, טוניס, מרוקו, פרס. ולכן, אין מה לעשות, שיתבייש. פעם הבאה תתפוצץ, אין מה לעשות. מחילה, תמות. ויפה. כאילו תמות בגדלות. רבותיי, ראיתם איזה סיבוך? אתם יודעים איזה לא נעים זה? לא רוצה להגיד לכם מה עשה אותו רב, כן? מי לנו גדול מהבעל שם טוב? אתם מי זה הבעל שם טוב? מי יכול לדבר? חברות של אחי השילוני, אליהו נביא, מי אני בכלל? כאילו מי אותו רב? בקיצור. אבא זה מרוחסים. כן, כן, אבל קצת נרבים על הספרדים. בקיצור, נמשיך הלאה. אבו יסי, יש פה פשט. יש פה פשט אמיתי אבל, אמיתי. אז אחרי כל זה, סליחה, אני לא מבין למה ככה לבייש את הרבנים, אפילו את האנשים, אתה יודע, יש קטע לא יפה בתפילה, לא נעים בתפילה, כאילו מגיע ספירת העומר ואתה חוזר. מה זו? כאילו, לא אמרת? כאילו, למה? אמרתי לכם, כן, קראים את הקטע הזה שיורדים לסוכה, שלוש קומות, ואז המוציא. ואז האבא נזכר, יהיו אין מלח. אז הוא אומר לבן שלו, תלה דוד המלח. למה אני? הוא אף פעם לא הלך. זה נהיה מריבה בשפת הגפתית.
איי, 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 רבו ישראל, אני שואל שאלה, אם אין יוש בעולם כלל? כל התורה הבאת לכם רעיון עכשיו שאין יוש בעולם כלל, נכון? אז דווקא במצווה שהיא הכנה למתנתרת, דווקא בא, אתה אומר לי שפספסתי יום אחד, נגמר הסיפור שלי. זה לא שאלה בפשט, כן? זה שאלה ברעיון, כי בפשט, חילה, זה תמימות, בכתוב אותו, מה אתה שעושה שבגלל? דרשי לנת עמד לקרל, קיצור סוגיה רצינית, כן? אבל יש פה שאלה. כל הרעיון של כל התורה זה אין יוש בעולם כלל. פתאום פה מה אתה אומר לי? לא, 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 תשמע, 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 ידידי יקר, ידידי יקר, תשמע, טוב, אהוב ליבי, תשמע, אמת, יפה, אדון, איך אומרים פסית? אמת התורה, אמת. אבל, הפסדת יום אחד, נגמר, אתה לא יכול לפתח. מה הבעיה, למה לא? למה לא? אם אין יש בעולם כלל, אז אין יש בעולם כלל. רבו יסי, מה דעתכם על שתי השאלות שלי? אני חוזר אליהם, שאלה ראשונה מי שלא היה, לא תחזרו מה השאלה הראשונה הייתה. אני מתדלק בינתיים. למה אין שום מצווה בשבת? יפה מאוד, שאלה ידועה. למה אין שום מצווה בחג שבועות? רק אוכל, רק אוכל. שאלה שנייה, למה אין יש בעולם כלל בכל התורה כולה? בכל התורה כולה. יש תירוץ, יש תירוץ? מה אומר? יש תירוץ? אין יש בעולם כלל. ודווקא כאן מצווה שהיא הכנה למתן תורה, סביר עשרה, הוא אומר, פתאום לא, פתאום כאן הפוך. פתאום בוא מתהפך. מה קרה התהפכת? אתם יודעים, עכשיו במאה שערים, יש קנועים שעכשיו שמים מסכה. שואלו איזה קנוע אחד, עכשיו אתה שם מסכה, אומר, הציונים לא יגידו מתי נגמר הקורונה. הם לא יחליטו מתי נגמר. עכשיו הוא שם מסכה. נזכר עכשיו, עשי. אבו ישראל, תשמעו איזה פשעה, זהו, זה, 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 אלו שתי השאלות שאני אדבר אליהם, היום יש לי עוד שאלה קצרה. זין באדר, תראו את משה רבנו, מה עושים בדרך כלל? יש בזה גם מנגיד, דרך אגב, יש לי סעודה, אבל השואל לא כותב עושים תענית, מי שיכול. ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, אנחנו עושים, אני מכניס את הרעיון גם. מתנתר, אבו ישראל, אני רוצה להזכיר את הכללים, חבר'ה, אנחנו אוהבים שהקלטת עובדת ברצף. אז חדל דיבורים, חבר'ה. ננשום בקצב אחיד, זהו. ל"ג בעומר, סעודות, עניינים. מה זה סעודות? והשנה, והשנה, יותר מתמיד. מה שהולך להיות השנה בשיאה שבת... אה? לשישי. הוא אומר שהשנה זה לשישי. חשוב מאוד, חשוב מאוד. הידעתם? שימון היקר, כל יציאה שיש לך תגיד אותה שימון, זה אצלי, זה אני בונה לזה הרצאות. הלאה, נמשיך הלאה. ליל שישי אומר שימון, ל"ג בעומר חשוב מאוד לדעת. השנה, תודה, תודה. השנה זה משהו מיוחד. מה יש שם, משהו סייעתא דשמיא שבתי כוחות, חיים לכולנו, בריאות, איתנה ונורא מעלייה. מתחבר, איי, איי, אתם יודעים, אני אומר למלך. פעם אחת, הרב הקדוש מצאנז, הוא היה על הקבר של האבא שלו. ואמר לחברים של היד, רבו ישראל, אנחנו פה בקבר צריכים לנצל את הזמן. אתם יודעים שהיה סיפור ככה מספר להם, אבל לא מלמלך, המלך מליזיינס, שהיה לו איזה חסיד אחד, שהיה חסוך בנים, לא היו לו ילדים. והנה, היה בא לנוע מלמלך, דו, רבא, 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 הרבא פעל, נולד לו בן. נפטר לנוע מלמלך, הבן הזה לא עלינו ולא עליכם, שווק חיים לכל ביר יהיה. עכשיו זה אנשים של פעם, לא מבינים הרבה. לקח את הילד, בא לקבר. אלימלך, רבנו, השם ישמור אותך, יא טלנט. זה ילד שלך, אתה הבאת אותו, מהעליונים. אתה, נשמה, אתה, אני משיך אותו פה. זה לא היה כל הקוויטל וכל הפדיונות שהבאתי, זה לא על זה, אחי. אני לא, חילה, זה מקח טעות, אם לא אני שובר את הקבר פה, אחי, אתה לא מכיר אותי, אני מתהפך. וגיצור, שם את הילד, הלך. פתאום הילד שומע, גם אבא שומע את הילד, את הקול של הנועם אלימלך מהקבר, אומר לו, עכשיו, זה לא סיפר את זה בעל תשובה שחזר בתשובה לפני יומיים ואז נפל, כאילו שהוא חלם שהוא המשיח ואז הוא נפל, כאילו המשיח נפל, לא. סיפר את זה הרב מצאנז, שהוא שמע את הנועם מלימלך אומר, קום בני, קום, לפני שאבא רוץ, לפני שאבא ילך לבית העלמין, ואז לא יודע איך להגיע אליו. קום בני, קום, קום, ואז הילד קם, דדי, דדי, דדי! אה, אז אמר הרב הקדוש מצאנז, לפני שילך בבית העלמין, לפני שיגמר, לצעוק, טאטי, טאטי! אז אמר, בל"ג בעומר, לפני שנגמר, הוא אמר, אם היה לי כוח, בל"ג בעומר, הייתי תופס, לפני השקיעה, בל"ג בעומר, הייתי תופס את היום הזה בשיניים, שלא יברח ל"ג בעומר, איזה השפעות יש בל"ג בעומר, הייתי תופס את היום בשיניים. מה זה רב שימל? איזה השפועס?
אז אני שואל שאלה. משה רבנו, זין באדר, סימדנית. ל"ג בעומר, סעודה, ומה זה סעודה? אוכלים, אוכלים. גם אשכנזים אוכלים אצל הספרדים בל"ג בעומר. סיפרתי לכם פעם שקט, אתה זוכר את הסיפור עם האבטיח והחוסית? היה איזה חסיד אחד שראיתי אותו בל"ג בעומר, אוכל אבטיח, אני רואה כתוב שם בצד, היתר מכירה. ואתם יודעים, אצל אשכנזים, הם לא פוחדים מכלום, לא מקפדות, לא ממלאך המוות, לא משדים ולא מרוחות, הם לא מאמינים בזה בכלל, כן? מלאך המוות, כן, כתוב בספרים שיש כזה אחד, כן? אז לכאורה, הוא נמצא, לכאורה קיים, כן? אשכנזים יש להם שני דברים שהם מועדים מהם, זה קטניות והיתר מכירה. מדברים פה בכלל חבר'ה, בסדר? רק כאילו, במה זה עושים, מה זה עושה, זה ככה, זה כזה, אני מסכים. בקיצור, רבותיי, אז כאילו מה, אז הוא אומר לו, החסיד הזה, אוכל, אני ראיתי אותו אוכל, מה זה אוכל? מה זה אוכל את האבטיח עם הקליפה? זה עושה רעש. אומר לו, החבר שלו אומר לחסיד, אני אמרתי לו לחסיד, רבנו, זה יותר מכירה. אומר לי, כדאי רב שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. כדאי רב שמעון. גם האבטיח הרגיש בשעת הדחק, אבל אין מה לעשות, הוא דחק אותו לגמרי, דחק אותו לפינה. היי, לפינה. מה זה, כולם ביחד, ובשרים, אתה רואה, ראיתם פעם אשכנזים אוכל על האש? הם בדרך כלל הולכים, אתה יודע, יוצאים לטיול, עושים כנפיים, מתלהבים, בוא, עשינו על האש, מה על האש? ונקניקיות של זוגלובק, בסוף התברר שזה בכלל זה ברבה. עד שאשכנזי יוצא לעשות על האש. זה לא מתנפנף פה, מה קורה? מה יש פה? למה זה לא מתנפנף לי? אני מנפנף, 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 לא מתנפנף, מה קורה? תגיד לי, מה יש? עזוב, תביאי את הגל, עזוב, בוא נעזור. זה לא עובד. ספרדים מתוך שינה מנפנף, ככה, טק, טק, יש להם את זה בנשמה, הוא נולד בנפנף. זה במובנה. מגיע ל"ג בעומר, כולם ביחד. איזה ריקודים. אתה מגיע לרחבה של רב שמעון, ואיזה ריח של זיעה, וואי, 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 וואי. איזה ארומה, איזה ארומה, איזה ארומה. כל זיעה תמכה בית ישראל. חבר אחד צא, אחרי זה יסביר, אחרי זה אתה נפטר, זו ברכה אחרונה. וואי וואי, אתה לוקח שאיפה, אתה לא מצליח להוציא את הנשיפה, מכירים את זה שיש ריח של זה חריף, אתה מכניס, לא מצליח להוציא, נתקע לך באונה השמאלית, לא יוצא, לא יוצא. תראה איזה ריקודים, אתה לא צריך לרקוד, תחסיד עם הקפיצות, לא, ימין, אז וואלה, חורב את הפעם, לא יקרה, ואתה מרגיש ספרה אף באוויר, איזה תענוג. ויש כאלה יחסים לקבר עם סיכה קטנה, טק, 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 האדמו"ר מסיכת ביטחון, מפנה לו את זה, טק, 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 נכנס, יש דבר שמולה. והאם צער בעלי חיים כדאי רב שמעון. איזה אנרגיות, מה שהולך שם, וואי, וואי, וואי. ואתה, ואני, כן, וזה באמת כל השפועס, אני רוצה להזכיר לכם את הדבר שאני מספר באופן קבוע בהרצאות. שהרב הקדוש מיללו היה אומר שכל מירון מלאה באבנים שחורות, וכל זה למה? האבנים השחורות האלה זה הצרות של עם ישראל. יהודי הולך, בוכה, משאיר את הצרות שם והולך הביתה. היי, הוא אמר הרבי בנלוב שבל"ג בעומר תיזהר לא ללכת לאף צדיק אחר אחר כך. למה? זה עורך דין שמסדר אותך, יכול לי לפתור העולם מן הדין, גמרא סוכה במאה עמוד ב', ואתם יודעים, אנחנו קוראים בימי ספירת עומר, למנצח בגילות מזמור, שיר אחרי ספירת העומר, ויש תיבות, תיבה ל"ג, איזה אותיות זה? אלוהים. אלוהים זה אותיות, יכול לי לפתור העולם מן הדין. אלוהים זה דינים, רב שמעון יכול לפתור, תיבה ל"ג, זה הפטירה שבה לדין, ל"ג, ל"ג בעומר, ל"ג, ליאור גלאזר, דברים יפהפיים יש שם. מה אתה הולך שיפר? בהצלחה. היי, וכמעשה באותו אברך ספרדי שהגיע לרב שמעון והתחיל לבכות, רב שמעון, אני חייב $500 שכר דירה. לכן אמרתי ספרדי, כי אשכנזים בדרך כלל אין להם שכר דירה. אשכנזי שנולד יש לו כבר דירה למכירה ודירה להשכרה ודירה לכל המועד סוכות. גם ספרדי יש לו אופניים חשמליות, קורנפלקס. בזוויתים גם, צורת חיות, שבגין נתן מתנה, קיבל את זה ירושה מנפוליאון, יש להם, יש לספרדים, גם יש, גם יש. קוטג' או דימיים לתאריך, יש, יש, יש. מעדנים. אז האברך הספרדי בוחר רב שמעון, אני חייב $500 שכר דירה, מחילה, מחילה בכבודו של הצדיק, אני חייב $500 שכר דירה, מחילה, מחילה, מחילה. פתאום היה איזה חוסית אחד. אמר לו, בוא, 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 בו
קח 500 דולר, אל תבוא לפה יותר. אמרה, אבל מה אני עשיתי? אמרה, פה זה רב שימן. פה מתפעלים על דירות, על פרויקטים, על עסקים. אתה בא 500 דולר, אתה שובר את השוק לשמה? מה אתה עושה כאן? תגיד. מה אתה עושה? מבזבז את רב שימן 500 דולר? זה צחוק? מזמין את בוחרי לפסטרמה? זה צחוק? זה פלילי היום. מי שמביא בהזכרה של בוחרי פסטרמה זה פלילי. הוא לא יושב בכלא, פשוט יושבים עליו. איי, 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 רב שימן. איזה, יותר ממשה רבנו, מה רב שימן ברוך חי, רב שימן ברוך חי, משה רבנו, טענית, רב שימן ברוך חי, שמחה, מה זה שמחה? אתם יודעים, רמה כתב שבלג בלמד ג' מפסיק האבלות, כי פסקו למות, אבל שערי תשובה אומר שמלבד זה, נוהגים לעשות זמר וכלי זמר, רב שימן ברוך חי, ומה שכתוב בארי הקדוש, שהמערכור אומר שרבנו אריזל היה לוקח מוסר נפשו, להגיע בלג בעומר, לכיוון שרבנו אריזל, ואורחי עם הקדוש היה מגיע בלג בעומר לרב שימן, על ארבע, אנחנו מגיעים ארבע על ארבע עם ג'יפ, כן, אבל על ארבע היה מגיע, שאתה בא שמולד. אתם מכירים את זה, אחד קנה איזה ג'יפ, היה כתוב על הג'יפ, ארבע על ארבע, זה איזה לך לפגר בשכונה, שהיה כתוב ארבע על ארבע, אז הוא היה עושה חורת שווה, שכאילו כפול, זה ארבע כפולה, 16. הרואה לך הפחח המסכן, תיקן לו. למחרת עוד פעם, בא, שווה, 16. אחרי זה שבוע, אמר לו, מה אני עושה? אמר לו, טוב, עזוב, בוא אני אכתוב לך ארבע על ארבע, אני אכתוב לך את זה כבר, שווה 16 וזה, נגמר ארבע כפול ארבע. טוב, באמת, הוא בא לפחח, עשה לו ארבע כפול ארבע, שווה 16, למחרת הוא קם, הוא עושה לו, וי. אז כאילו, משל לא יצא, לא יצאתי את הראש. היי, רבוי, רב שימן, רב שימן, רב שימן, רב שימן, אוי אוי אוי. אז מה הפשט? שמשה רבנו עושים טייניס ורב שימן זה. אני אתן לכם קודם כל וורט מהיר במהרה, שידוע, אני מקווה שהוא ידוע, כן? זוהר פרשת וירא, מפורסם. זוהר מספר שמשה רבי שמעון בר יוחאי הולך בדרך, פתאום הוא רואה את מלאך המוות יורד. אמרו לו, סמי, בוז איך צח? אמרו לו, פיין. בוז. אמר לו, בוס, אני נשלחתי להביא פה גזירה, אחי, מרין חשוכין, דינים וקליפין, דמנצנצין, אחי. אמר לו, סמי, דבר נקי. אני לא חבר שלך, אחי. אני אעשה איזה זוהר עם פירוש שכונתי, כן? עם פירוש אור מרוקו. סמי, פעם אחרונה אני רואה אותך פה. עלה, עלה, עלה למעלה. אמר לו, בוס, אמר לו, טוס! מלאך המוות בא לאלוקים, אמר לו, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, הוא הרביץ לי. הייתי כמו אימא בשבילו. אמר לו, רד, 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 יא פחדן, רד. רד. ואם תרד רב שמעון בר יוחאי, תגיד לו שאין מה לעשות, יש גזירה. איי, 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 מלאך המוות פחד, חיפש איזה משהו מאחורי הפרגוד. הניגון של בלז, הפנתר שם. איכשהו ירד פתאום ברב שיר, סמי, זה אתה? בוא נהיה איזה אומץ יש לך, אחי? אתה לא פוחד, אה? יש לך משפחה, ילדים, אשתך, לילי. אתה לא פוחד. אתה לא פוחד. שיב, התגעגעתי ליד. היי, היי, היי. אתה לא פוחד? אומר לו, יהיה בסדר, רוחי, אני פשוט בבורא העולם. שלח אותי. אני לא קשור לזה, אני בסך הכל שליח, פיצה. באתי לתת פיצה. אמר לו, סמי, תשמע מה אני אומר לך עכשיו, ותקשיב טוב, אחי. Look into my eyes and read my lips. תסתכל לי בעיניים וקרא את השפתיים. ואם לא, אני קור. יא טלנט. צ'רמן, איזה איש. איזה איש יקר. בוא תתקדם, בוא, בוא תתקדם, בוא אליהו, ביבי. בוא, בוא, בוא נמצא לך, אליה. בוא, בוא. הנה, בוא, הנה, כבר. זה אהוב ליבי, חבר'ה. זה אחד התותחים שלנו בקהילה. איזה מתוק, איי, איי, איי. יש גרביים או שאין גרביים היום? היי, אני רואה פה גרביים? יש גרביים היום. יש גרביים, יש יושב. יש פה יושב או שאתה יושב פה, אתה חדיף. איזה בוסם, יא צ'רמן, איזה בוסם, אחי. איי, אין עליך, אין עליך, טלנט. ידוריתוס, יקע ויקנטו. איי, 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 איזה... אה, איך מתוק בדבש.
אני מדבר על רב שמעון בר יוחאי, איך יכול להיות שאצל משה רבנו עושים תענית בפטירה שלו, רב שמעון בר יוחאי עושים סעודה גדולה. אז אני מספר שרב שמעון בר יוחאי יום אחד פגש את מלאך המוות שבא לעשות גזירה. אמר לו, לאן זה סמי? אמר לו, אני עולה בגזרה. אמר לו, שעה עצמא, סמי, תקשיב טוב לשמה. זה פעם בכל הלאה נדבר איתך, פעם באה, רבותי, זה זוהר. פעם באה, אני תולה אותך בין שמיים לארץ, במקום של עזב ועזאל. המלאכים שירדו בני האלוהים בסוף פרשת בראשית. אתה רואה, סמי נלחץ... כבודו, לוהד, הוא לא חש בטוב, קיבל אנגינה, התנפחו לו השקדים. והמלאכה התחיל להשתעל. הוא אומר, תגיד לבורא עולם, מה הבעיה? הוא אומר, בורא עולם אמר שיהיה, יהיה זה גימטריה 30, אין 30 צדיקים אין 30 צדיקים בארץ. ואם אין 30 צדיקים, אני בא להחריב. הוא אמר, תגיד לבורא עולם בשמי, ככה בר בשמי. אין 30, יהיה 20, אין 20, יהיה 10, אין 10, 5, אין 5, 3, אין 3, 2. אין 2 רב שמעון בעולם. ותגיד לאלוקים שכשרב שמעון בעולם, זה צדיק יסוד עולם. אי אפשר, אין דבר כזה בעולם. אומרת הגמרא, סמי בבריחה, ברח למעלה, ויצאה בת קול מהשמיים, אמרה, אשריך רבי שמעון בר יוחאי, שאתה בעולם הזה והקדוש ברוך הוא גוזר בעולם הבא, ואתה, שהקדוש ברוך הוא גוזר, ואתה מבטל. צדיק יסוד, אוי גילם, אוי גילם מדרש הנלן, יכול לפתור העולם, אדוננו בר יוחאי. וואי, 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 רבותיי, יש עוד איזה מדרש, מדרש ספר על הרוגי לוד. היה בלוד הרוגים. רב שמעון מגיע ללוד, הוא רואה מתים. רב שמעון בא, מה זה מתים פה חבר'ה? הוא בא למתים, בוא נקום יזבל, קום. קום יזן, קום ינקניק, מה אתה ישן לי פה באמצע היום? אמר, אני מת, בא מת, קום! סליחה שאמרתי את ה... אני עושה את זה בכוונה, זה 12:30 בלילה, שלא תירדמו לי. כן, זה המחשות בעל, מה אין שום קשר בין השחקנים לבין מה שכתוב, כן? אבל זה כתוב במדרש, קום! רבותיי, שמעון התחיל בלי פסוקים, בלי כלום. קום, קום, קום. תאיר לך, קום, תאיר את הפטנט הזה גם, קום. באת לקייטנה? אולי אתה רוצה קרית? אולי סמיכה? כולם קמו, רבי מאיר בעל הנס, מסתכל עליו, היה צ'יץ' או היה בויה, שעווה. כמה גדול האיש יותר ממשה רבנו. שמשה רבנו ואהרון ראו שיש מגפה. מה הם עשו? לקחו את הטלית של הבן ישראל על האוזניים, עם המחתה, ויושב בסדר עליון, מינו אמנו, עלינו, מה עשינו כולנו עלינו? כולנו, כולנו, פתח אלי אהרון אבי! כל הטוב ואמר, מאמין, חדשה, חושבן, טל, טל, קוסט, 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 שמזל, שלושה, כלומון, תשעה, שלושה, חמישה, שיהיה, מההתחלה, עד שומעי, ציפור אל החל בינה, נמונה, שבעים, שבעים, עוד פעם, מההתחלה, יאללה, הנה הגיע זה, איפה היית עד היום? הללה, תעלי סלסי, ואתה תעלי חמיסי, ואתה לא עולה בכלל. תוך כדי הוא מדבר, כן? תוך כדי שהוא אומר את הפסוקים, אתה עולה, אתה לא עולה. רבותיי, שאומר רב מאיר, כמה גדול רב שמעון בר יוחאי, יותר ממשה רבנו. רבו ישעיה, אז יש לנו פה קושייה, מה שנקרא נחרפת. א', איך יכול להיות שאצל משה רבנו עושים תענית ואצל רב שמעון עושים סעודה גדולה? ב', רואים מפורש שרב שמעון בר יוחאי פעל כביכול יותר ממשה רבנו. קושייה חזקה, נכון חבר'ה? לפני שאני אתרץ מה שאני רוצה לתרץ על פי שתי הקושיות שהקשינו מקודם, זאת השלישית, אני אתרץ לכם דרוס פשוט. רב שמעון בר יוחאי ניצול של מי? משה רבנו. עלית על המרום, שבית שבי, משה רבנו על המרום, שבי. שבי זה אותיות, שמעון בר יוחאי. כשמשה רבנו עלה לשמיים, ראה איתו נשמת רב שמעון בר יוחאי. למה היה צריך את נשמת רב שמעון בר יוחאי? וזה הרבה פשטים. יש בחושי משפט, בסימן גוף העיני, דיני בר מצווה. משה רבנו הלך למעלה לקבל את התורה. לקבל את התורה. המלאכים טוענים, סליחה, סליחה, סליחה. מה זה בר מצווה, אליהו? בעזרת השם יתברך, יש לי דירה, נכון? דירה גדולה, ענקית. אתה גר לידי. ואתה שכן צמוד אליי, בוא נגיד. ואני רוצה לעבור לדירה יותר ענקית בסייעתא דשמיא, ואתה לאט לאט התקדמת בדרכי רבותיך, אתה רוצה את הדירה שלי. ואתה אומר לי, תשמע, אני ראשון חייב, למה? כי אני קרוב אליך, זה נקרא בר מצרה. בר מצרה זה מי שהכי קרוב וזוכה. אלא אם כן, נריה מציע לי יותר, אז אתן את זה לנריה, כן? אבל אם אתה
מציע על הדירה שלי דוגמה, סתם דוגמה, במיליון, וזה מיליון, אני חייב לשמוע לך כי אתה קרוב, על ידי כבר מצרה. בסדר? על פי הלכה. מי שקרוב, הוא לוקח, אם זה אותו סכום. זה בר מצרה, אני קרוב אליך, אני זוכר. המלאכים טענו, ריבונו של עולם, מה אתה נותן את התורה למשה רבנו? איפה התורה הייתה? בשמיים, נכון? מה אתה מביא? אנחנו המלאכים, התורה שלנו, לא של משה רבנו. משה רבנו היה בא למרום. עולה למרום, מי הוא איזה ואיזה הוא, מי יאללה למורה. משה רבנו הולך לקבל את התורה, והמלאכים, סטאפ, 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 סטאפ. מה לוז? מה לוז? אנחנו כאן השכנים, לא? אנחנו קיבלו את התורה. איזה יופי. עד כאן, שתר זה יופי. אם נחמן היה בן שלי, נחמן גר בביתר, אני רוצה לתת לנחמן את הבית שלי ולא לך, וגם נחמן נתן לי מיליון ואתה מיליון. אני חייב לשמוע לך? לא, בן זה בן, בן זה משהו אחר. אמר קוצקי רבה, שמשה רבנו אמר למלאכים, חבר'ה, יש בעיה. רב שמעון בר יוחאי כתוב בזוהר שהוא חידש שיהודי שלומד תורה, אתה מתחוך היום מבחינת שבת. מה ההבדל בין עם ישראל לבין הגויים? ההבדל הכי גדול זה שבת. אותי בני וביניכם. בני ישראל, מי שבן של הקדוש ברוך הוא קיבל את השבת, מי שהוא לא בן של הקדוש ברוך הוא הגויים, גוי של שבת, חייב מיטה. גוי ששומר שבת חייב מיטה. מכירים את זה פעם איזה אחד ראה בחבר שלו? אמר לו, אתה יכול להיות סנדק אצלי בברית? אומר, אתה סנדק, אגיד לך את האמת, אני בכלל גוי. מה, אתה גוי אחי? אתה 30 שנה בקהילה, שומר שבת, מניח תפילין. אמר לו, כן, אני גוי, לא נעים לספר, אני גוי אבל. אמר לו, מה, גוי, איך אתה שומר שבת? גוי של שבת חייב מיטה. אמר לו, אני מטלטל מפתחות. אמר לו, אבל יש עירוב. אמר לו, אני לא סומך על העירוב. רבותיי, שבס, קוידש, זה רק אנחנו, עם ישראל. מי חידש את זה? שמעון בר יוחאי חידש עם ישראל זה מבחינת שבת, יהודי מבחינת שבת. אחרי שמשה רבנו עלה, הוא לקח את תשעת רב שמעון, עלית למרום, שביט השבי, שמעון בר יוחאי. מה יש בשמעון בר יוחאי? שמעון בר יוחאי, יש דין בנים. שיש דין בנים, אין דין בר מצרה. חסר או לא חסר, חבר'ה? אם לא, אני חוזר. כי נראה לי לפי האווירה, היה פה כמה פשש קטנים. לא, לא, לא צריך לעשות את זה, זה לא הייתה הכוונה. מה, אני חתן בר מצווה? מטומטמים, לא יודעת, כן, אלא, אלא, מסכן. רבי ישראל, מובן? כן, זה באילוב. מובן רבי ישראל שאני אחזור. לא נתבייש, לחזור או שמובן? לחזור, לחזור. עוד פעם. מה הייתה השאלה? משה רבנו בא לקבל את התורה, אומרים לו המלאכים לשם, ריבונו של עולם, מה אתה נותן את הרבה בשבילו? אנחנו בר מצרה, זה כמו בית, התורה שלנו, אנחנו קרובים. לכן משה רבנו לקח את רב שמעון בר יוחאי שגילה שיש לנו דין בנים מדין שבת קודש, תלמיד חכם מבחינת שבת, ולכן משה רבנו אמר שאדם שלומד תורה הוא מבחינת שבת. מה זה שבת? בנים, בני ישראל, בנים. בדין בנים אין בר מצרה, זה לא שלכם, זה שלנו. יש פה כזית, יפה. יש פה כזית של פשש, אני יכול להמשיך הלאה. עוד פשט, מה שיפה. אם אני, אליהו אומר לי, שמע את שרמן, אני רוצה חצי בית. ונר רבל, אני רוצה את כל הבית לקחת. עכשיו, אליהו קרוב, אני חייב לשמוע על אליהו? לא, למה? אני אין לי כוח להתעסק עם שני חצאים. משה רבן אמר למלאכים, חבר'ה, אתם יכולים לקיים את התורה רק חצי, אתם לא בר מצרה. כי אין לכם את המצוות המעשיות. יש לכם כיבוד אב ואם? יש לכם יצר הרע? אין לכם. יש לכם סמארטפון? אין סמארטפון. אומרים המלאכים, רגע, משה רבן, רגע. וכי התורה שלך לא חצי? מה, בני אדם הגשמיים האלה, הם יכולים ללמוד את התורה שאנחנו לומדים עם כל הסודות, וכל העניינים, וכל הפלפולים, וכל הסודות האלהיים? אמר, כן, לא כולם, אבל מי שאני מביא איתי רב שמעון, הוא יכול. לכן רב שמעון ברוך הוא, יש לו שני חלקים של התורה, גם את הפשט וגם של המלאכים של הסוד. זה הפשט, עלית למרום, שביט את השבי, שמעון ברוך הוא, תורת הסוד, ואז זה ביחד, זה נפלא. אוח. זה פגזים באוויר, חבר'ה, אבל, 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 אחרי הפגזים באוויר האלה יוצא שזה לא קושי עלה, מה שאלנו? איך רב שמעון בר יוחאי יותר משה רבנו? תשובה זה לא נכון, למה? כי רב שמעון בר יוחאי, אתם יודעים, כתוב שרב שמעון בר יוחאי היה במערה עם רבי אלעזר בן אור 12 שנה ואחרי זה עוד 3 שנה, נכון? משה רבנו היה לו נכד שעבד עבד עזרא, איך קראו לו?
אלעזר. אליעזר. יש אלעזר, אליעזר, אליעזר, אליעזר. והוא טעה בדברי סבא שלו. סבא שלו, משה רבנו, דרש דרשה, ואמר, מוטב שהאדם יעבוד עבודה זרה, והעיקר שלא יצטרך לבריאות. הוא, משה רבנו, הטעה אותו כביכול. למה? הוא לא פירש את דבריו. הוא לא פירש דבריו. למה הוא לא פירש דבריו? כי הוא אמר, הוא חשב, מוטב לעבוד עבודה זרה. אבל משה רבנו לא התכוון לזה. אליהו, אתה שיפוצניק. יש עבודה עכשיו בשטיפת רכבים. הולך, הולך. אבל זו עבודה זרה לך, זה לא המקצוע שלך, למדת מקצוע אחר. מה אתה משנה? צריך להביא אוכל הביתה. זה מה שמשה רבנו התכוון. שגם אדם שהוא נגר, מציעים לו בוא תהיה פחח, או בוא תעשה איזה קומבינה בעירייה ותיקח אחוזים, הוא יעשה, איי, זה לא המקצוע שלי, זה מקצוע זר לי, לא משנה. מוטב שאדם יעבוד עבודה זרה, לא, שהוא לא רגיל אליה, אבל העיקר שלא יישאר אני. משה רבנו אמר את ההלכה, אבל הוא לא הסביר את דבריו, ולכן הנכד שלו טעה. משה רבנו התגלגל ברב שמעון בר יוחאי בניצוץ, והנכד, הנכד ברבי אלעזר בנו. ולכן, לתקן את אותו פגם, היה צריך לשבת במערה, ועכשיו להסביר לו את כל תורת הסוד לאט לאט. בדרך כלל, ל"ג בעומר, לא השנה, אבל בדרך כלל נופל באיזה פרשה? פרשת אמור. אמור ואמרת. נכון שפעם אמרת, אמור עוד פעם מה שאמרת, תסביר מה שאמרת. אומר רש"י, להזהיר גדולים על הקטנים. מי זה הגדולים? של רבנו והנכד שלו. מי זה הקטנים? רב שמעון ואלעזר בנו. משהו, נפלא, נפלא, נפלא! אז יוצא לנו כאן שזה לא קושי מה שקשיתי, למה אני קשיתי, איך יכול להיות? שרב שמעון יותר משה רבנו, שבא מה פתאום, זה לא יותר, זה ניצוץ! זה ניצוץ, ניצוץ, אותו דבר כביכול. רב שמעון בא מכוחו! זה יפה. זה פשט אחד. אבל רבויסה, יש פשט אחר, שאיתו אני מסיים היום. שיתרס לנו את שתי השאלות שקשיתי בהתחלה, אני קשיתי בהתחלה למי שיודע, מי שהיה. שאלה ראשונה הקשיתי. למה המצווה היחידה שיש בחג שבועות מתן תורה זה אוכל? אין מצווה בחג. מה שכל הלילה ערים זה מנהג. המצווה שהיא מהתורה בחג השבועות זה אוכל. מה העניין לאכול? זה חג של תורה. זו שאלה ראשונה שאתה. שאלה שנייה שאלתי, כל התורה כולה, אין יוש בעולם כלל. אין יוש. ספירה אתה אומר, יום אחד נפל, הלך עליך. זה נגמר. למה כאן כביכול יש יוש? זו הייתה השאלה שלי. רבי ישראל, אני אגיד לכם וורד של השף החיים מצאנז על הפרשה שלנו. זה יעשה לנו סדר בראש. יעשה הקדמה קצרה. אתם יודעים, יש היום הרבה חבר'ה, אתם יודעים שאין דרכי לדבר על אף אחד חס וחלילה, אנחנו אוהבים את כולם ומסבירים את כולם. אבל תדעו לכם כלל, יש כלל שאומר, צאי לך בעקבי הצאן. יש כל מיני אנשים, גם רבנים שהם צדיקים, שאומרים לתלמידים שלהם לעשות דברים מוזרים, שגדולי ישראל לא עושים. עם כל הרצון הטוב, והרצון לשפר, והרצון לתקן, תיקונים למיניהם, ועניינים למיניהם. זה דברים יפים שכתובים, אבל לא ראינו שהרב אליושיב עושה את זה. לא ראינו שמרן הרב עובדיה עושה את זה. לא ראינו שמרן הרב שטיימן עושה את זה. לא מרן הרב חיים קינסקי. לא ראינו עולם הישיבות, גם לא האדמו"רים ראינו שעושים את זה. שמדריכים ככה, תסתכלו. עולם הישיבות, הספרדי, הליטאי והחסידי. אותו שטנץ, כולם אותה תורה, עיון, בקיאות, סדר ג', סדר שלישי, זה במקום מוסר, אלא יודעים חסידות. לא קרה שום דבר, מה? אותו דבר. אין דברים מוזרים, בתורה אין מוזרויות. בדרך כלל מי שנכנס למוזרויות, עכשיו, אלא מה? יש אנשים שהם פרושים וקדושים. קח את הרב קוק. קח את הרב דב קוק. קודש קודשים, איזה הנהגות. ועוד כמה צדיקים שיש לנו בדור שאנחנו מכירים, שהם אניס. אני פעם זכיתי להיות קרוב אליניס. קודם כל, הבן אדם יודע את כל התורה כולה, בלי מצוות, כן? והקדושה, והתפילות שעות על גבי שעות וכו'. אבל הרב קוק ככה מדריך את התלמידים שלו. אתם יודעים איזה יישוב הדעת יש לו שהוא מגיע לקבלת קהל? הוא יורד למטה למטה. הוא למעלה למעלה. תלמידי הבעל שם טוב. קדושי עליון. הרב הקדוש מבוצ'אצ'ה, יש עליו רב מבוצ'אצ'ה. כשהוא היה מרגיש שהוא נהיה עייף, הוא היה צועק, חבר'ה, הרוצח הגיע! הוא רוצה להרדים אותי! הרוצח הגיע! הוא בא להירדם. הרוצח הגיע! מה הוא עושה? עד שיום אחד הוא פחד שלא היה אנשים בבית, הוא שם שני חבלים למעלה, והוא היה תופס את הידיים של החבלים והוא באוויר. שאם הוא נרדם הוא נופל על הרצפה. וככה כל הלילה היה נופל ובום, נשפך על הרצפה ככה. ומרוב שהוא היה עייף, הוא לא היה מרגיש את המכה. אנחנו קצת מרגישים כאילו... אני חוטא חבר'ה. הולך, נכנס לחדר, פתאום בא לך עם איזה פיג'מה, עם תמונה של פומה.
כנסיים של דיאדורה, פיג'מה של בן ישחי, כפכפים של רב כדורי, כובע של טוב טוב אגמד. למה לא היה צ'רמן? למה לא אבא מותק? למה לא? דובי קטן ליד, סיפור לפני השינה גם. מתחיל לספור כבשים, שתיים, חמוד. זה צריך רבוי סי, היצר מגיע, הרוצח, הוא רוצה להרדים אותי. אתם יודעים מה יקרה אם בן אדם אחד מאיתנו ינסה לעשות מה שהוא עושה? גאה. גאה, גאה. אומר השף החיים מצאנז, נער הייתי וגם סכמתי. ומה אני אעשה שראיתי שכל אלה שהלכו בדרכים של סיגופים וטעניות, אומר, אני לא רוצה לדבר, הגיעו לשול תחתית, לשער החמישים שערי תומה. שער החמישים שערי תומה. כי אדם לא יכול לחיות על מוזרות. מה לעשות שאנחנו בני אדם? מה לעשות שאנחנו בני אדם? אתם יודעים, זה כמו דיאטת רצח. אתם יודעים מה זה דיאטה? היום רוב הדיאטות החזקות, זה דיאטות שמאפשרות לבן אדם לאכול כמעט רגיל. אלא מה? תאכל בזמן, תאכל במינון. אין לו, אין. פעם היה לו לאכול. אתה יודע מה קורה? שבועיים, שבועיים הוא לא אוכל. הראתי, הראתי. אחרי חודש, תראו אותו, וואו, מה קרה? נפלתי. אסור לי בטוח, אנחנו בני אדם. רבי סי, אני עושה פה סדר קצת. השפע חי מצאנו זו אני. אומר, עיניי רב, והם מגיעים לשערים 50 שערי תומה. כשאנחנו התחזקנו, התקרבנו ליהדות, היה הרבה סיפורים בזמני על המת החי. היום בו עכשיו זה נגמר הסיפור הזה. מוות קליני. אנשים אומרים, ראיתי את האור, נשבתי לאור. האור דיבר אליי. עכשיו, אנחנו לא מאמינים, מאמינים בזה, כן. אבל בן תורה צריך את האור, ראיתי את האור. הרבה מהחבר'ה האלה שאמרו מוות קליני, חזרו להיות חילונים. חזרו להיות חילונים. קפץ דרגות מעל. גם שראית את האור, תחזור, חזרת על הקרקע. ראית את האור, תרד, אל תחשוב שאתה מלך, תרד. אומר האדמו"ר מצאנז, ראיתי אנשים שהיו נחשבים קדושים בעיני העולם, והם נפלו לדיוטה התחתונה עד דברים שהלשון לא יכולה לדבר ולבאר. הפשט הוא, ציל הרביק והצום. עובדיה, עשה ככה, זה תמיד המוטו. אתה יכול לשמוע איזה מישהו שמדבר, והוא מדבר יפה, והוא הביא גם ראיות, ספרי חסידות, ספרי קבלה וכו', והוא צודק! אבל מה לעשות שגדולי ישראל לא מסכימים עם זה? מה לעשות שזה לא עם? מה לעשות שהמוחש לא יוחש? מה לעשות? מה לעשות? שגרר עובדיה לא עשה, ככה לא עשה, מה לעשות? כנראה שהדבר הזה הוא טוב, וגדולי ישראל הבינו שזה לא. עכשיו שנייה. אם לא תעשו ככה, אין תיקון, אם לא תעשו ככה... שנייה, שנייה. אדם עולה למעלה אחרי 120 שנה, שנה לשמיים. חבר'ה, לא שמה, לא תיקנת את זה ולא את זה. מה, חבר'ה, לא יודע, אני לא יודע, אני גדלתי בישיבות. לא, הראש שיבה שלי לא עשה ככה, והמשגיעה שלי לא עשה ככה, והרב של כולם, הרב חיים קניבסקי והרב שטיימן והרב עובד, לא עשו, כאילו, מה, ידונו בחור שיבה על משהו לא עשה דברים שלא נגעו בעולם התורה, או בכוללים המסוד, גם בכוללים, אותו דבר. אותם, זה לא שלא עשו, לא מדבר על תיקונים דווקא, כן, כי תיקונים כן עושים, כן, מגיע שובבים, אז עושים אברכים, בחורים שילמדו, כן, אברכים עושים את זה פעם בשובבים, יש בזה ברור מה זה, דברים גבוהים וטובים וצדיקים, שמקובלים וגם גדולים עושים את זה, אבל הנהגה, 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 בדרך כלל אנחנו אומרים, בהנהגה רגילה, תאכל, תשתה, תישן, הכל בסדר. כל זה אומר, הישמח מוישה אצלנו בפרשה, והשף החיים מצאנז אומר, זה משהו יפה. כתוב, קדושים תהיו. אומר רש"י, תהיו פרושים מן העריות. תיזהר מהעריות, תיזהר. כותב הרמב"ן, קדש עצמך במותר לך, תברח במותרות. תברח מהשינה, תברח מתוות אכילה, תברח מתוות נשים. גם באשתך. קדש עצמך במותר לך. כמה שאתה יכול להתקדש יותר במותר. רגע, רגע, וואו, רש"י והרמב"ן שני קצוות, וואו, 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 שני קצוות! תשובה פשוטה, זה לא שני קצוות. הרמב"ן דיבר על סוג אנשים של צדיקים, שהם אנשים, זה לא הנהגה לכולם. הרמב"ן דיבר על מה? על יחיד. קדש עצמך, אתה יחיד, במותר לך, יחיד, זה אנשים מיוחדים. שאחרי שהוא יודע את כל התורה, אחרי שהראש לו מיושב, ששנים הבן אדם הזה שימש תלמידי חכמים, הוא יודע, עכשיו הגיע הזמן שאני קצת מתעלה ועושה. אבל הציבור, הרבים, הבו, קדושים תהיו, לציבור צריכים להגיד, חבר'ה, להיזהר מהעריות, עד כאן. זה רש"י ברמב"ן סידרנו. עכשיו תשמעו טוב. חבר'ה, חברים יקרים,
אני עכשיו עושה לכם תרגיל על מה שדיברתי. עם המחשה. רב שייקי אהוב ליבי, אתם יודעים, הוא גם תלמיד חוכם וגם יש לו כושר של נגינה, שירה. הוא יודע לשיר יפה וגם מנגן טוב. וגם דורש טוב. אני ושייקי, רב שייקי, עושים זיץ לבחורים פה, ליל שישי אחד. נוסעים לאיזה מקום, לאיזה קבר של צדיק, בצפון, אה? או שבס, רוצים לנגן, אם שבס הוא נגן, אז כאילו רוצים שכרגע, אה, מוציא שבס, אפשר לעשות שבס, זה יגיע, כן, מוציא שבס, נעשה שבס, סגור, סגרנו את זה עכשיו. אז ככה, עושים ניגונים, מביאים גם קלידן, הרב שייקי יקר, מביאים גם קלידן, ועכשיו יש פה כמה, יש פה, בנס כאן מלא, בוא נגיד, באים כפול, חבר'ה, אנחנו יושבים שם לאיזה ארבע צפון, וכל מיני בדוויקוס, ומתחילים, היה, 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 אוי ואי, ואי, ושבץ, יצא לו משבץ, אז כוח סוף, והביא רחמיך ומסגוי לילים על העם, כוי צ'ייכו, ואחרי זה משתכים שיר, איגו לנו, בואו, נוי, דלילה, לה, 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 דוויקוס, דוויקוס, פתאום אחרי הדוויקוס, הורים לנגונים שמחים, היי, דלין, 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 היי, אש, מה זה מעצב? ואז בא מישהו עם הגשים של הסלומונים, ומשקה. משקה טוב, מרענן. קר, קר, בירה שחורה קרה. וקרח, הוא אומר, שמעון אומר, עם קרח. חשוב מאוד, שמעון. זה היה הענה במקום, איך הייתי ממשיך בלי זה, שמעון? איך הייתי ממשיך בלי קרח? רבותיי, שמעו טוב. ואיזה קדושי קרח, ובירה הלבנה, ובירה שחורה, וקצת בלק לייבל, החבר'ה שאוהבים בלק לייבל, בלו לייבל. תגידו את האמת, ירדה הקדושי, מישהו מרגיש משהו ירד בירת שמיים מזה? לא. אני חושב הפוך, זה בסדר מצב, לא? אתה לא מכיר את זה, עשיתי, אתה יודע, שאתה רואה את הדג, מפורק, כאילו את זה, שאתה בא בעץ הטיש, אתה רואה את הדג, רק העין שרה לעין אחת. וכולו פירקו אותו לגמרי, הפכו אותו לגל של עצמות. הדג מכוסח בחבר, איי, איי, בא, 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 קופצים, ותראה את הפרן שם, בום, פעם, בום, פעם. סיפרתי לכם על הקניבל. הקניבל שהגיע פעם לטיש, הוא ראה שם איזה חסיד. 200 קילו. הוא אומר, שמע, זה טוב לנו החסיד הזה. זה היה קניבל בוכרי. זה טוב זה. הביאו חברת גרירה. מתחת לפרנצ'ס. עשו חור בפרנצ'ס, זה חבר'ה מיומנים. ופלאק, החסיד נפל לרשת. והם גוררים אותו וצועק, מה זה, מה זה, מה זה פה, מה זה? מה, מה, מי, מה, מה זה? הלו, אני באמצע הקרטופל, מה זה עכשיו? אותו בא לוקשן, הלו, מה זה? מרימים אותו בחברת גרירה, הוא ענק. בא הראש של הקניבל עם הבוכרי, מי בו? הוא לא, טוב זה, בשר. נוגע, מלופד. ואז הקניבל הבוכרי אומר לטבח, שימי אותו בסיר גדול, עם לוטף, עם תפוחי אדמה, ותבשל אותו לאט לאט, תערבב אותו לאט לאט החסיד. לאט לאט, תערבב את החסיד, לאט לאט. אמר לו, בסדר, אחרי שעה חוזר הקניבל הגדול, הבוכרי, הוא רואה את הטבח, טק, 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 טק. אמר לו, מה, אמרתי לך לאט? הוא אומר, הוא גמר לי את כל התפוחי האדמה. אה, רבו ישראל, זה הוריד משהו מקדושת הטיש? זה כן, זה לא ספק, אחד החזקים, כן? לא ספק. זה עשר, זה עשר, זה עשר, איי, איי, איי. טוב. טוב, רבו ישראל, ממשיך הלאה. אז שיש קיגל בטיש, זה גרע מקדושת הטיש? מה פתאום, הפוך, זה נחמד. שיש משקה, שעושים לחיים, שיש כיבוד, זה נחמד. שיש כיבוד בכולל, של הספרדים, של האשכנזים, מביאים גם. קרקר עם סומסום, זה נחמד. אז עבר התאריך, מה קרה? מה יש?
אז כאילו אתה אוכל את הקרב ויתפורר לך, אז מה? זה חלק מהעניין, שאתה אוכל ביס והכל מתפורר, זה יפה. מה העניין שישאר חתוך? אתה רואה, מלן נחתך לך, זה עשינו לך איזה קמח, וכזה זה דבר התאריך, בשבילך, זה רק למענך. רבו ישראל, תשמעו טוב מה אני אומר לכם עכשיו, זה בומבה, זה פצצה. בחור ישיבה שנהנה מהחיים הוא קדוש. בחור ישיבה שיוצא מההצעה של הרב גלזר והולך למוטס ומזמין סולומון ויאפצ'ה, זה נקרא? קרטופל ויאפצ'ה ואפל קיגל ומייל קיגל וחונדול קיגל וצ'ון טוב ולוקח את זה הביתה ויושב עם מכין קצת פירושים על הפרשה ויש לידו איזה סודה טובה, איזה בירה שחורה וקצת טועה מהצ'ונות ומאבסורד וכך הולך לישון ככה סיסו בנבאי. הוא נהיה קדוש. רגע, הרב גלזר מה איתך, רפנדה בבין הזמנים? בוא נאחי, המצות עשו לך לא טוב. אתה, זה לא אני. אומר את זה, הזר הקודש, וככה אומר השפע חיים מצאנז. הוא אומר, קדש עצמך במותר לך, אפשר להסביר על פי הרמב"ן. תתנזר, ואפשר להסביר על פי רש"י. התחתנת? עכשיו, יש לך אישה? אכלת? זה כשר? תהנה מהחיים. אומר, קדש עצמך במותר לך. שאתה אוכל, הפשט, קדש, תתנזר. אומר השף חיים מצאנז, לא. שאדם נהנה מהחיים ועושה הכל לשם שמיים. אני שמח בחיים, אני אוכל, אני שותה, אני נח, אני ישן. העיקר אני לומד, העיקר אני מתפלל, זה העיקר העיקרים. כל זה בשביל התורה, כל זה שיהיה מצב רוח טוב. הרי שאוכלים יש מצב רוח נחמד, נכון? תראה בתענית. בתענית אנחנו עושים משהו, פססט, שטוק, שטוק. הוא רעב, נהיה עצבני. נפתח לו פה משהו בצ'קלק עוד בפנים. יש לך מצב לדבר עם בוכרי בנילה? בוא לפה ביס באוזן. זה נורמלי אתה, זה מסוכן. שלא אוכלים, לא אוכלים. אני אוהב בתשעה באב, בדרשות האחרונות לדבר על ה... רבותיי, לימונדה, למשל, בן אדם בא לקחת, אני עושה בזה, לקח לימונדה עם קשית, שותה, קח את הלימונדה, ויש לו לידו איזה פס כזה שהוא לוגה טובה, ואחרי זה בא, אני אצא ואתה רואה את כל הזמן. האוכל זה טוב. שאלה, אם אתה אוכל, מה זה, שאלה, אתה כל זה של השם יתברך. מים, זה אוכל, תודה רבה להשם על הכל, וואו, תודה רבה להשם על הכל. צדיקים שהם נפטרו, לקחו כוס מים, וברור שהכל נהיה בדברה על כל העולם הזה. אפשר להתקדש בקדושה, בעולם הזה אפשר להתקדש. בואי סייד, תשמע עכשיו טוב, וואי וואי, יש פה משהו, משהו אדיר ורב. קדש עצמך מותר לך, אתה מתקדש כאן. זה הפשט ברש"י, קדושים תהיו, תהיו פרושים מהעריות. זהו, זהו, השאר, זרום, תשמח. אני ממשיך הלאה. משה רבנו, איש האלוהים, משה רבנו ותחסרהו מעט מאלוהים, הוא היה למעלה, למעלה. לכן משה רבנו עושים תענית, כי הוא היה מובדל ומופרש. ומשה עלה אלוהים לאלו אלוהים. ומשה עלה אל האלוקים, הוא עלה. משה עלה אל האלוהים, אומר המדרש, משה עלה העליון, הגוף העליון של משה רבנו היה אלוקות. רב שמעון בר יוחאי, הוא לא עלה, הוא הוריד את האלוקות לארץ. איך אומרים את זה רב שמעון? נעשה אדם, נאמר בעבורך, שהקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, בוא נברא אדם! מי הוא ביקש לברוא את רבי שמעון בר יוחאי? נאמר בעבורך, אדם זה אותיות א', אלופו של עולם, ודם ובשר אדם. אנחנו גשמיים, אבל רבי שמעון הוריד את האלופו של עולם עד למטה, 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 למטה. לא מוריד, נעשה אדם, א', לתוך בשר ודם, נאמר בעבורך. לכן אצל רב שמעון, עושים סעודות, כמה שיותר, ואיזה ישועות יש על סעודות של רב שמעון בר יוחאי, ואיזה ישועות יש ביום הזה של רב שמעון בר יוחאי. רבי ישראל, למה? כי רב שמעון בר יוחאי הוא דיבר לכולם, וכידוע רבותיי, זו הייתה דרכו של הבעל שם טוב הקדוש. בזמן הבעל שם טוב הקדוש, לפניו היו מגידים, שהיו קוראים את הגידים לאנשים. מדברים על כף הקלע ועל הגיהנום ומפחידים את האנשים. וקדושים וטהורים היו, כן? רב אהרון רטה מדבר על איזה קדושה הייתה להם. אבל הבעל שם טוב גילה
שברגע שאתה הולך קשה עם האנשים, מה קורה? אתה אומר למה שמע, אתה בגיהנום, אתה בכף הכלח, ישרפו אותך, תשמע טוב אחי, מתקו, טיו, סנוקר, אתה נכנס, פעם, פעם! אז בן אדם נלחץ, אבל בן אדם זה בן אדם, יום אחד הוא יעבור עבירה, כשהוא עבר עבירה, הוא ירצה לחזור בתשובה, הוא אומר, איזה תשובה אחי, אתה יודע איפה אני נמצא? אני בשביל תחתית, ואז הוא יורד למטה למטה. אבל אם אתה לא בא לבן אדם ככה, אתה משמע צדיק, אתה יהודי, מה לך ולסמארטפון, תגידי, אתה נורמלי? חלק אלוק ממעל, אתה את העיניים הקדושות של ואיר איננו בתורתך, אתה שם בסמארטפון, תגיד לי, מה אתה נורמלי בשבילך? לא חבל על העיניים שלך הקדושות? זה עיניים שצריכות לראות... אתה יודעים מה יש בעין? כל תורת הרפואה יש בתוך העין. ידוע שהחזון איש ידע את כל תורת העין. אתה יודע מה זה עיניים שבן אדם קיבל עיניים? לראות את התורה הקדושה. הפלא יועץ כותב שאולי התורה היה עדיף שנהיה עיוורים בר מינן. למה? כי העיניים, הפגם יותר מהמתועלת. אבל בגלל שאנחנו צריכים את התורה. תגיד, אז את העיניים הקדושות אתה לוקח ושם, למה נשמה, למה? לא חבל עליך, אתה גבוה, אתה גבוה, אתה לא שמה, זה לא אתה, אתה לא בהמה. אתה לא בהמה. אתה בשר ודם, אבל אלוקים איתך, אתה קדוש. מה, אני קדוש? אז גם אם הוא נפל פעם, הוא לא אומר לי בגנו, מה הוא אומר? חבל שנפלתי, הרי אני קדוש, למה נפלתי? הפעם אני לא יפול, אני אשאר קדוש. אומר השלה הקדוש, אתה בא להוכיח בן אדם, אל תוכח לץ פניס נעקה. הוכח לחכם ויאבקה. אומר השלה, אתה יכול לתפוס בן אדם, הוא שואל, אל תוכח לץ פניס נעקה? אלא מי תוכח את החכם? חכם, מה צריך להוכיח אותו? הוא חכם. ולץ, אל תוכח לץ, מי יוכיח אותו? אומר השלה הקדוש, מדובר על אותו בן אדם. אתה יכול לתפוס את הבן אדם ואומר, שמע, אתה לץ, אתה נבלה, אתה קליפה, אתה סטרחה, אתה תסבול כל החיים שלך. שמע, אתה תסבול, אתה תראה לשאול תחתית, חבל! למה אתה ככה עושה לבן אדם? אתה עושה אותו בתור לץ. פן ישנאה כמה כוונה, הוא ישנא את עצמו. גם למה שהוא נחצה אחרי שהוא נפל והוא יודע שהוא לץ. עברת אותו ללץ, הוא אומר, איך אני אחזור לו בתשובה? הוא אומר, שמע, ישנאה כמה כוונה, איפה אני ואיפה הם? הפיל אותי לשאול תחתית. הוכח לחכם. תגיד לו, אתה כזה חכם. אתה כזה קדוש. אדם כזה גבוה! מה לך ולשטויות האלה? מה לך ולפגם העיניים? מה לך ולסמארטפון? מה לך ולפגם הלשון? מה לך ולביטול תורה? מה לך ולישון שלושה סדרים? תגיד לי מה אתה, פומיקי? איי, איי, איי. זה רב שמעון בר יוחאי. בעל שם בקדוש זה משהו גילה, דרך אגב, זה הייתה הדרך שלו. שבחיים מצאנס כותב, ואיננו ראו עיירות שנמחקו, כי הורידו אותם לשאול תחתית. דרך אגב, יש תשובה של הכתב סופר. תשובה פשוט בסימן למדזיין, הוא אומר, צריכים להיזהר להוכיח את העם, שאתה מוכיח אותו, הופך להיות מזיד. אל תוכיח יותר מדי, למה? שהוא יעשה את הדבר, הוא יודע מה הוא עושה ועושה, אתה עושה אותו יותר מזיד. הוא אומר, תעשה לו הוכחה ותרים אותו למעלה. עד כמה בואי זה. הבנו את המסר הזה? זה כושר רב שמעון בר יוחאי. עכשיו, לפי זה אנחנו נבין הכל. מה שאלנו? תורה... חג השבועות אוכל? חג השבועות אוכל? אמר רב יוסף. רב יוסף הוא היה עיוור. קדוש, יודע את כל התורה כולה. ומה אומר? אלמלא היו אימה. כמה יוסף היכה בשוקה. אומר רש"י, שלמדתי תוירו, רשי אומר, שלמדתי תורה ונתרוממתי. הבא הוא מורטר אזרחי, הוא אומר, צריכים לחלק את הרשי הזה. שלמדתי תוירו, פסיק! ונשרוי ממזי! זה צבי דין, אם יש ללמוד ויש ללמוד שאתה מרגיש, וואו. רב יוסף אמר, חבר'ה, אדם שלומד תורה, גם שהוא אוכל זה קודש קודשים. התורה הקדושה, גם שיש אוכל, זה הכל נהיה קדוש, שיש תורה, התורה מקדשת הכל. יהודי תמיד תורה שאוכל ויושן ונח וחי, הכל קדוש, הכל נהיה קדוש ותאר. זה הפשט ונתרוממתי, זה הפשט. מה הכוונה? רב שמעון בר יוחאי, עלית על המרום, שבית השבי. שרבנו, אפשר גם לחלק את הרב ברוך הוא, שלמדתי תורה, שרבנו ונתרוממתי, רב שמעון בר יוחאי. הוא העלה איתו, רב שמעון בר יוחאי. שבית השבי, וואי, וואי, וואי. הכל התקדש, הכל התקדש. ומה יוצא מכאן? אם אדם אומר, ריבונו שלום, תודה רבה על הכל, אני נהנה מהעולם הזה שלך, ריבונו של עולם. רק דבר אחד אני מבקש, ריבונו שלום. לפחות כמו שאני נהנה באוכל, תן לי גם ליהנות מהתורה.
איך אני אומר תמיד, פעם ראיתם בן אדם אכל שוארמה ונרדם? אני לא ראיתי. סיפרתי לכם שאני הולך להרצאות ויש שם אלו תימן שאני מתדלק שם. אז יש שם זכוכית שהאוכלים לא רואים שאתה רואה אותם. זה אחת ההנאות שלי. הם אוכלים לאפה, הם בטוחים שיש את הנוף של גאה. הם לא יודעים שכולם רואים אותם. הם בטוחים שהם לא נראים, זה מראה כזה. ואתה רואה את האנשים עם הלאפה. ואתה רואה את השיף כי יורדו לזקן עם העם ומכניס פה קסמים. לא ראיתי אף אחד נרדם שאוכל לאפה. לא ראיתי אדם שאכל גלידה, ליקה גלידה ונרדם, לא ראיתי. אז למה בתורה נרדמים? זה מה שמקשיב ריבונו של עולם. אנחנו בחג השבועות עושים רמז על תורה, תורה זה תענוג, תורה זה... כי אוכל זה... הרמז על אוכל, אוכל זה עושה טוב בבטן, אוכל זה עושה טוב, אוכל זה עושה מצב רוח טוב, תראו שיש סעודה, אנשים יש להם חייכים. אה, מה שמה, מה קורה? אה, גב, עכשיו, דבר, גב, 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 גב. תמיד שיש איזה אירוע במשפחה, אז הילדים רבים לפני, מתלהבים, יו, יו, עושים קולות, יו, למה? הולכים לאירוע. פרט אם זה בני ברק. והולכים לאירוע כאילו מחוץ לבני ברק, כאילו שזה יותר מ-15 שקל מנה. יש בהשם ריבונו של עולם, שהתורה תהיה מתוקה לי לפחות, תורתך בתוך מאי, לפחות באוכל. שאלה ראשונה את רוצה, מה השאלה השנייה? כל התורה כולה, וזה מסיימים, אין יש בו עליו כלל, איי איי איי. אז למה בתורה, יום אחד פספסתי בספירת עומר למתן תורה, נגמר הסיפור. תשמעו את התשובה שלי. תגיד לי רגע, שאלה לי אליך. דף יומי. לומדים בדף יומי. מגיעים לדף, איך עובדיה אומר, בברכות כולם מגיעים, אבל כיוון שהגיע שבת, כיוון שבא שבת, בא מנוחה. חוזרים לנוח בבית. יש סיום מסכת, פתאום, שיא עינייך וראי, מי ילד לי את כל אלה? המגיצ'ור באלה, בוא נה, מילאתי את אדי. מי הביא את כל החבר'ה פה? לומדים בדף היום ארבע חבר'ה, חמש חבר'ה. פתאום בסעודה 55 חבר'ה. והם אוכלים לא פחות מס מהמשתתפים. ואתה אומר, מודי, מחר מתחילים מסכת חדשה, כולם באים. הם באים יום יומיים, ואז... ניפגש בסיום הבא רבנו, היה טוב. למה סעודה אנשים לא מפספסים? שם על האש, שם את הכבס, שוחד אותו. שום למעלה, עם בצל. שתייה, אתה שותה, לא, לא. כאילו שיש דברים, אני אומר, שמע אחי, אתה נופל, אתה אוכל את זה, אתה אוכל את הבשר, לא יותר מדי מלוח, לא יותר מדי מתוק, לא קשה ולא רך, בדיוק כמו מסריך, אתה אומר, לא אוכל, זה גשמק, אתה אוכל, זה מה שאתה, כאילו אתה שאומר לו, זה משהו, משהו. למה אף אחד לא מפספס סעודה? אם יש אירוע משהו רציני, אז למה שיעור תורה ולמה סדרים אתה יכול לפספס? לכן הרמז של התכס זה באוכל. בדרך כלל סעודות אנשים לא מפספסים בדרך כלל. תאכל, תשתה בכיף. אבל למה התורה לא? רבו ישראל, זה היסוד הגדול. כל התורה כולה אין יש בעולם כלל. אבל מתן תורה צריך להאריך את התורה, לפחות כמו אוכל. סעודות הרי אתה לא מתאר להם, נכון? כמה ימים אתה זוכר שלא אכלת? תעשה חשבון. כיפור. בן כמה אני? רגע, יש יום ששכחת לאכול או שלא יצא לך לאכול? לא. יש יום שיצא לך בלי ללמוד? האמת, כשמסתכל על זה במראה כזו... מה? עושה בלי ידיים? מה? אז אין דבר כזה לשכוח לאכול. הרב דוד יוסף סיפר, וגם הרב יצחק, אני זוכר, לפני למעלה מ-950 שנה. מרן אבא לקח ספר שנקרא תורת חסד מלובלין. הוא היה גאון עצום, לפני למעלה מ-2050 שנה. הרבה לפני, כן, הרבה אחרי. ואז שמנו לב שאבא לא יצא מהחדר. דילג הלילה. אמר לו, אבא, לא ישנת? הוא אומר, וואו! שכחתי לישון.
היום אדם ישן 9 שעות בלילה, ומישהו יעיר אותו באמצע הלילה, ל-10 דקות. אז הוא ישן 9 פחות 10 דקות. היום ישנתי 9 שעות, פחות 10 דקות שהם 8 שעות ו-50 דקות. אחמן! זקן לי לנחור בלי הפסקות. זה גם חרוץ, זה יפה. זה בלי הפקה, זה עכשיו זה... יד ראשונה, זה בלי האולפן, בלי האיפור, זה בלי ה... וואי, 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 וואי. והוא קם לך ואומר, לא ישנתי כל הלילה! אתה לא שומע את הקול שלי! אני לא יכול לדבר אפילו! בוא נה, סגר את הסקאלה 9 שעות אחי, תינוק של שילב לא ישן ככה. זה בלי מוצץ לרדם. איי, איי, איי. תראה, תראה, אח. לפחות ככה, לפחות ככה בתורה. הרי אין יום בלי לאכול. אין יום בלי לישון. אז מה אין תראה, רבו ישראל? זה הכוונה. ללמוד תורה אפשר. לקנות את התורה? יום אחד אתה מפספס, זה בעיה. אין לפספס, כי לקנות התורה זה להבין מה הערך של הרב שי קרוב ליבי. ולכן התורה זה אוכל, תורתך בתוך מאי, זה היסוד שלנו, רבו ישראל. מי שחי ככה, אז קודם כל העולם כזה יפה, אנחנו נהנים מהעולם. אבל הנה הכי גדולה של העולם זה ידיעת התורה. בסופו של דבר, האדם יודע את כל התורה כולה. אין אדם יותר מאושר מאשר אדם שיודע תורה. אין אדם מאושר יותר מאשר אדם שלומד תורה. אין אדם מאושר יותר מאשר אדם ששומר על העיניים. אין אדם מאושר יותר מאדם ששולט על התאוות שלו. הוא אוכל ושוטה והכל בקדושה. מלך, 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 איזה קדושה, איזה תורה, איזה כוח. זה היסוד רבו ישראל. עם זה אנחנו צועדים עכשיו לקראת מתן תורה. היי רבו ישראל, הוורט של רב שמעון בר יוחאי, זה היה הוורט להוריד את הדברים לתוך הנשמות, למטה למטה. ואתם יודעים, תיאר את העיר טבריה, שא אותה נקייה, עודו לא מנשמיה. הגמרא אומרת, טבריה זה רקט, ולמה יש בה רקט? שאפילו רקנים שבה מלאים מצוות כרימון. חשבתי להסביר פשוט ככה, דרך אגב, שואלים כולם, אם רקנים, איך הם מלאים? רקט, שאפילו רקנים שבה מלאים מצוות כרימון, איך זה יכול להיות? או שרקנים, או שמלאים. אז הבן ישראל כותב בדף שם במגילה, והבן יודע שזה הולך על האישה. האישה שולחת בעלה לשיעור תורה, יש לה תורה, אין לה תורה. אבל היא מלאה, למה? כי היא שלחה אותה ללמוד תורה, 100% היא מקבלת. הוא נרדם, דיבר עם חברים, אישה סיגרה בחוץ, לא משנה. היא מקבלת 100. מה הבן ישראל אפילו רקנים שבא, האישה, מלאים מצוות כרימון, זה הבן ישראל. אני הקטן חושב שיש פה וורט ככה, תיאר את העיר טבריה, רקד זה טבריה. השם ברוך הוא הפך אותנו מהרקנות, שחשבנו שגש מזמן זה רק, אין בזה כלום, היום לבריק. תיאר את העיר טבריה, רקד, אפילו רקנים שבא, הדברים הגשמיים הפשוטים, מלאים מצוות כרימון. שנזכה כולנו רבו ישראל להתקדש ולהתאר שבוע הבא, אז אמרתי, לא, אין לי שבועלם כלל, תרסתי הרי אין ייאוש, למה בתורה יש ייאוש? כן, כי בתורה חייב שיהיה ערך לתורה, כמו שאוכל לא פספסת ככה אסור פספס יום אחד. וספירת יום הכנה למתן תרם, כן, הבנתם את התירוץ? כן, הבנו, כן, נכון, הבנו? אז ספירת יום הכנה למתן תרם. אז בהכנה למתן תרם פספסת יום אחד, לאכול הרי לא פספסת, לישון הרי לא, נכון? קורס הרי לא פספסת יום אחד בלי קרוקס, נכון? למה תורה כן, לא אתה? איי, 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 איי. תיאר את העיר טבריה, אוי עשה, אוי זה נקייה, אוי אוי דולו מלשמיה, אדוי לנו בר יוי חי, ואמרתם כל לחי. אוי ואמרתם כל אחי, רבי שמעון צדיקאי, שבוע הבא לא יהיה שיעור, אה? בלילה, אני עסוק בפניות קודמות, אז שבוע הבא לא יהיה, אנחנו, מי שרוצה יש הדלקה מרכזית אצלנו בסייעתא דשמיא, עושים הדלקה, בפתח הדביר בבית מדרשנו בשעה 9, ובעזר השם אחרי זה נזכה לנסוע לרב שמעון בר יוחאי, בחורי ישיבות שישבו לראש שיבה ולמשגיח, שלא יגידו שעשיתי בלגן חס וחלילה, וניפגש ברב שמעון בסייעתא דשמיא. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן שמעון מרצה, הקדוש ברוך הוא יצעקות ישראל, ויקח, ירבה עליהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר, יתגדל ויתגדל, השם ירבה. תלמד דברי הקירותיו וימליך מלכותיו ועצור בגנבי קרם משיך, חי יכולנו ומוכנו חיינו חובת ישראל. הגנב מספן קריב, יברו אמן.
יש אומר רבן ברכה מהם מהם ברכה שדבר מדבר מדבר מתעשה ודבר מתעלה וזה לעל שוב ודדושה וריחו ואלה מקום רדש ירדש ורדם לרמדן אמירן בעל מה ואיברו אמן על ישראל ולא בנה ואתם ודם הכל דוד ודוד ודוד נסיר ודק את אשתה לי ותרה עדן ודיוכל אתה ואתר ילה נאוכל ולא נכנע וריס דבר רחמם לקדם הרשמע והרב ואיברו אמן יש שלם הרבה משמע החיים וסבא משמע מלחמה וסבא ורוגות רבה ורמצה נוכלו בישראל ואיברו אמן עשה שלום ואיברו אמן ורחמה ויעשה שלום עלינו והכולו בישראל ואיברו אמן ולא תרבית שלום, גיר שלה כאן, ולבן הכאן, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד לעולם אדוני, דברך ניצב בשמיים לעולם אדוני, דברך ניצב בשמיים ברוכים תהיו, כל הישועות כן, אני עושה את זה פעם, כן